פרשת השבוע, פרשת במדבר, שנת תש"פ, נפטר בשיר ושבח לבורא העולמים, שברוך השם שזכינו לחזור לבתי הכנסיות ולבתי המדרשות בסייעתא דשמיא, והשיעור היום מתקיים אחרי שכל חומש ויקרא לא התקיימו כאן שיעורים. ברוך השם, חוזרים בחזרה למסור כאן שיעורים במקום הקדוש הזה, בית הכנסת הגדול בבני ברק. נודה לקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים בכל בוקר, פותחים את התפילה, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. הקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסד, שנותן לנו את האפשרות לבוא אליו הביתה. לא בכל פעם אנחנו חשים ומרגישים את ואני ברוב חסדך. אבל אחרי שכל כך הרבה ימים, למעלה מחודשיים ימים, לא נתנו לנו להיות בבתי הכנסיות ובתי המדרשות, וברוך השם אתה זוכה לחזור בחזרה למקדש מעט, אז כאן המקום לומר שיר הלל ושבחה לקדוש ברוך הוא. תודה רבה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ורצון שבעזרת השם נזכה להתחזק בסייעתא דשמיא בעניינים הקשורים לענייני שמירת קדושת בית הכנסת. אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת לפני שאני אדבר על פרשת השבוע. בשבוע שעבר בשיעור שלא התקיים כאן כי המקום עדיין היה סגור, דיברנו על ענייני קדושת בית הכנסת, עד כמה היראים ועוד אומרים שעניין קדושת מקדש מעט הוא היום מדאורייתא. דהיינו, חייבים לשמור את קדושת בית הכנסת. הבאנו את מה שנאמר בשולחן ערוך, שכל מי שמדבר בבית הכנסת גוי ירים בוי וגדול עוונו מנשוא. הבאנו שהמילה גדול עוונו מנשוא נאמר ברצח שרצח קין את הבל, והגאון רבי מתתיהו סלמון אומר שהביטוי הזה בא לומר עד כמה חמור העניין הזה, שאדם שמדבר בבית הכנסת, כתוב ביערות דבש שהתפילות שלו נשארות תקועות, הן לא עולות למעלה, כי נפרס מעל בית הכנסת ענן, סקוטע בענן לך מעבור תפילה, ולא נותן לתפילות לעלות. על פי זה הוא ביאר את מה שמובא, שבעל התוספות יום טוב שאל בשאלת חלום, מה הייתה הגזרה בתחתת, ואמרו לו על זה שמדברים בבתי הכנסיות ובתי המדרשות. אז הוא ביאר שלא יכול להיות שעל זה הייתה הגזרה, אלא הוא אמר שהייתה גזרה, אבל לא הצליחו לבטל אותה כי התפילות לא עלו. זה היה הרעיון שהוא אמר, הכל היה תקוע, התפילות לא עלו למעלה. וכמובן שכל מי שקורא את הדברים האלה, והשיעור הזה הודפס על ידי ארגון הידברות ועל ידי אנשים שתרמו כסף להדפיס את השיעור האחרון ולהוציא אותו לאור כדי לחזק אנשים בשמירת קדושת בית הכנסת, אז אני רוצה כאן מעל הבמה הנכבדת הזאת להודות לכל התורמים שנטלו חלק בתרומות להדפסת השיעור. בהמשך יגיעו לכאן העלונים האלה ששם הודפס השיעור שנערך על ידי ארגון הידברות, ובראשם הרב דוד חניה שליטה, שלא נמצא כאן עכשיו, אחד מראשי ארגון הידברות שנטל על עצמו לארגן את העניין הזה. התורמים שתרמו מהונם להפצת העלון שמדבר על ענייני קדושת בית הכנסת, והכל מדבר על הנושא הזה, עד כמה אנחנו צריכים להיזהר ולהישמר שלא לדבר שיחות חולין בבית הכנסת, שלא לדבר, כמובן, לא להכניס פלאפון לתוך בית המדרש, שהדבר הזה מוקצה מחמת מיאוס, לא לדבר, לשים את המכשיר הזה מחוץ לבית הכנסת. הולכים לשעה לבית הכנסת לתפילת שחרית, המכשיר הזה צריך להיות מחוץ לכותלי בית המדרש, וזה העניין הגדול של שמירת קדושת בית הכנסת. ואין אחד שיחזור או חזר כבר לבתי הכנסיות שלא יקבל על עצמו משהו כאות להכרת תודה לקדוש ברוך הוא. מזמור לתוידו, תודה רבה ריבונו של עולם, זרקת אותנו מפה חודשיים, מחזירים אותנו לאט לאט בחזרה, אז בתור מזמור לתוידו שלנו קצת אמירת תודה לקדוש ברוך הוא על מה שאנחנו זוכים לחזור בחזרה, נקבל על עצמנו קבלה, הבטחה, משהו שנוגע לעניין הזה.
אדם הראה לי, אחד משומע השיעורים, הראה לי דבר מעניין מאוד מאוד, אגם שאני לא מצאתי את זה במקור, חיפשתי במקור, לא מופיע הדברים, אבל ייתכן שזה כתוב בכמה מקומות. אני רוצה להקריא בפניכם קטע מתוך ספר שנקרא והער בנו, בפרשת בהר, פרשת שבוע שעבר, על הפסוק ומקדוש יתירו, על זה היה השיעור בשבוע שעבר, הוא מביא דבר שמופיע בספר דברי משפוט, זה המקור שזה מופיע, דברי משפוט זה לגאון רבי חיים אוירבך, זכר צדיק לברכה, מופיע שם בהקדמה, אני ראיתי את ההקדמה, שם לא מופיע בדיוק הדברים האלה, אבל ייתכן שיש כמה מהדורות, אני לא יודע. מישהו הביא לי את ההקדמה של הספר, לא מצאתי שם את הדברים ככתבם וכלשונם, אבל אני אביא את זה כפי שכתוב כאן בספר והער בנו, חלק ג', עמוד 303. בעיר פוזנה פרצה פעם מגפה רחמון אליסטן. בעיר פוזנה, מפורסמת מאוד. אמר הדאטרה רבי נפתלי קץ ובדינו גזרו יום תענית ותפילה והכריזו שכל מי שיודע אודות איזה דבר חשוד בעיר מחויב לבוא ולהודיע לבית הדין כדי לדע על מה יצא אחרון אף השם ומה עלינו לעשות כדי לעצור את המגפה. יש אותו דבר במדרש בפרשת בהר, מופיע שהיה פעם עצירת גשמים, אז אחד מרבותינו התנאים אמר שמי שיודע שיש איזה בעיה בעיר, שיבוא להודיע לו. טוב, אז אחד בא לספר לו שם, שהוא ראה אחד גרוש מדבר עם גרושתו לשעבר. טוב. הגיעו שניים מתושבי העיר, וסיפרו למר הדאטרה, רבי נפתלי קץ, על דבר מוזר, שהבחינו אצל אחד מחכמי העיר. האיש קוראים לו רבי שלוימה זלמן, אוירבך, הסבא של רבי חיים אוירבך. הם סיפרו שבכל לילה בשעת חצות יוצא רב שלוימה זלמן מביתו עם מנורה קטנה, הוא פונה אל היער שמחוץ לעיר. הם החליטו לעקוב אחריו באופן שלא ירגיש בהם עד לאחר שנכנס ליער, ושם נעלם מיניהם וחזרו האנשים העירה. הוא הלך, נכנס לתוך היער, עקבו אחריו, פתאום הוא נעלם להם. טוב, אומר הספר הזה, אמר להם רב נפתלי, אצטרף עמכם הלילה כדי לבדוק מה הוא עושה שם, ביער, מה הוא הולך ליער. וכך עשה. בלילה הלך הרב ביחד עם האנשים ועקבו אחרי רבי שלוימה זלמן ביער, עד שראו שנעמד במקום מסוים, וקיבה את המנורה, ישב לו על הארץ והתחיל לומר תיקון חצות בקול בכי ובדמעות שליש עד שנמס ליבם מגודל הבכי והנהימות. אמר תיקון חצות בדמעות נוראיות והם עומדים מרחוק ושומעים. אולם היה שם דבר שעורר את תימהונם. הרב ומלוויו שמעו קול נוסף בלתי ידוע שאומר יחד עם רב שלוימה זלמן את התיקון, ולא ראו שום אדם אחד שעמד ביחד עמו. הם שמעו שניים אומרים, נו, אבל הם לא ראו עוד מישהו שנמצא שם. שגמר לומר תיקון חצות, פנה אליו רב נפתלי, אמר הדאטרה, רב נפתלי קץ, ואמר לו, אתה ראינו בעינינו כי איש קדוש אתה, אבל אני מבקש לדעת מי הקול השני שאמר איתך ביחד התיקון חצות. בתחילה ניסה רב שלוימה זלמן להתחמק מלענות על השאלה. אמר לו הרב, אני אמר הדאטרה וגוזרני עליך שתגיד לי את האמת. אני אמר הדאטרה פה, ואמר הדאטרה קובע מה נעשה בעיר, ואני רוצה שתגיד לי את האמת. ששמע את גזרת הרב, ענה, מנביא כבר מאז להתאבל על חורבן בית המקדוש, והנה נתנו לי מתנה מן השמיים, שבכל לילה ירמיהו הנביא בא אליי ליער לומר עמי יחד תיקון חצות. אני אומר תיקון חצות, קיבלתי מתנה, ירמיהו הנביא שהיה בחורבן הבית בא להגיד לי תיקון חצות. שאלו הרב, מכיוון שיש לך זכייה כזה גדולה כזאת לומר תיקון חצות ביחד עם ירמיהו הנביא, למה אינך שואלו על מה ולמה
באה הגזרה הנוראה בעירנו. אתה אומר איתו תיקון חצות, יש לך נובי? תשאל אותו. יש מגפה, קורונה, תשאל אותו מה קורה, על מה ומה. הרבה אנשים מתים בעיר, בעיר פוזנה, עיר שהייתה עיר והם בישראל, תשאל אותו על מה הכעס, על מה הצער הקצב. השיב לו רב שלמה זלמן, למחר אשאל את ירמיהו הנובי. מחר אני אשאל אותו. למחרת בא ואמר לרב, אמר לי ירמיהו הנובי, תשמעו רבותיי לקבל צמרמורת, 40 שנה קודם שנחרב בית המקדש, הוא היה כבר צריך להיחרב. 40 שנה קודם, הוא כבר היה צריך להיחרב. אבל כיוון שלא היו מדברים אז דברים בטלים בבית הכנסת, בית מקדש נשאר על תילו עוד 40 שנה ולא נחרב. אף על פי שהיו רשעים באותו דור. אבל כשהתחילו לדבר בבית הכנסת, נחרב בית המקדש. וכל הצרות שהראו ליהודים, הם משום דברים בטלים בבית הכנסת. רב העיר הכריז שכל בני העיר התאספו בבית הכנסת הגדול, והרב עלה ודרש על עניין מוירו וקבויד בבית הכנסת, וסיפר להם את כל המעשה הנ"ל. ומה שאמר לו רבי שלמה זלמן זצ"ל, שזוהי סיבת המגפה רחמון לליצלן, וגואו כל העם בבכייה, והייתה שם התעוררות גדולה, ובאותו מעמד קיבלו על עצמם ועשו תקנה שאף אחד לא ידבר בבית הכנסת שום דיבור חול. ותכף אחר קבלה זו נעצרה המגפה וליהודים הייתה הרווחה. הדברים כתובים בספר וערבנו מתוך ספר, הקדמה לספר דברי משפוט לרבי חיים אוירבך. עד כאן ספר שהבאנו חיזוק נוסף לנושא הזה. לכן בשעה שאנחנו נכנסים היום לבתי הכנסיות ובתי המדרשות בשעה טובה, אז כל אחד לא יכול להישאר שקט שלב ורענן בלי קבלה שיקבל על עצמו, זאת הלוכה בשולחן אורך. אבל משום שהדבר הזה כל כך נפרץ ועברנו מגפה נוראה כזאת שהפילה כל כך הרבה חללים, ובעיקר חללים בציבור שומרי תורה ומצוות יותר מכל אחד אחר ביחס פרופורציונלי לשאר העם, ובעיקר בחוץ לארץ, במקומות ששם יושבים יהודים חרדים, בארצות הברית, בבורו פארק, בוויליאמסבורג, בלייקווד, בכל המקומות ששם גרים יהודים שומרי תורה ומצוות, בצרפת ובאירופה נפטרו כל כך הרבה יהודים שומרי תורה ומצוות, אז התביעה היא, כמו שכולנו יודעים, כולנו מכסים את הפנים, גם עכשיו פה יושבים כולם מכוסי פנים, אבל צריך לדעת שהתביעה היא באמת על הפה, והפה הזה, כמו שהבאנו בשבוע שעבר, שבמקום שהדיבור הוא לא נכון, אז יורד דבב מהדיבור ונעשה דבר, כמו שהבאנו בשבוע שעבר. אז בוודאי שכשעה שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד והחזיר אותנו לבתי הכנסיות, וכולנו תקווה שבעזרת השם בשבוע הבא נוכל לחזור לבתי הכנסיות במלואם, לכל התפילות, בלי הגבלה של מספר אנשים, כמות אנשים, ללא שמירת מרחקים, הקדוש ברוך הוא יעזור שנחזור בחזרה להיות ביחד. אז עם כל האהבה והחיבה שהיה לנו בתפילה במרפסות ובחלונות ובחצרות, באמת היה אווירה מיוחדת, כי לא היה חצר תימנית וחצר מרוקאית, חצר חסידית, חצר אשכנזית, ליטא, כולם התפללו באותו חצר, כל העדות, כל החוגים, פעם היה חזן מרוקאי, פעם תימני, פעם חסידי, והכל עבר בשלום. מצד אחד היה הרבה אהבה ואחווה ושלום ורעות, אבל עם כל זה, חצר זה עדיין לא בית כנסת, ולכן כל אחד ואחד מאיתנו שחוזר בחזרה לבתי הכנסיות ובתי המדרשות, אחרי שבמשך חודשיים קידשנו את הרחובות ואת החצרות ואת המרפסות, אז הגיע הזמן שעכשיו נקדש את בית הכנסת, שהמקום הזה יהיה קודש קודשים, וחס וחלילה לא ישמע שם שום דברים בטלים, הפה שלנו יהיה פה קדוש, נזכה בעזרת השם לשמור את הפה שלנו בקדושה ובטהרה. אלה הדברים שאנחנו רוצים בעזרת השם לפתוח את השיעור היום, ונתחיל בסייעתא דשמיא בענייני פרשת השבוע. נראה כמה נספיק היום בעזרת השם לדבר קצת בפרשת השבוע, ונחבר את זה לחג השבועות הבא לנו לטובה, כי בשבוע הבא ביום חמישי בערב זה ליל חג השבועות, אז לכאורה אנחנו לא נוכל לתת פה שיעור. אולי אפשר להקדים את השיעור ליום רביעי, אני לא בטוח אם זה אפשר לעשות את זה כאן מהבחינה, אבל בכל אופן
אולי נוכל להקדים את השיעור ליום רביעי, צריך לבדוק, כי מי שמוסר פה שיעור ביום רביעי, איך זה מסתדר עם הזמנים, אני לא חשבתי על זה, אבל אולי אפשר לבדוק, לעשות שיעור ביום רביעי, אני אשתדל להתקן באיזושהי דרך, אני אפילו לא יודע איך זה דרך להתקן, עם מה יש פה ביום רביעי, אם יש פה שיעור או אין פה שיעור. מה? בעזרת השם, אנחנו נראה מה לעשות עם זה, אולי ישימו מודעה כאן, או משהו אחר, נראה בעזרת השם. טוב. פרשת השבוע, פרשת במדבר, מתחילים מחדש את חומש, חומש במדבר. החומש הזה נקרא בלשון רבותינו בשם חומש הפקודים. זה השם של החומש הזה. החומש הזה, חומש הפקודים, זה השם שניתן לחומש הזה בשלוש מקומות בש"ס. זה מופיע במסכת יומא, שם אומרת הגמרא, לאחר שהכהן הגדול היה מסיים את הקריאת התורה ביום הכיפורים, היה אומר כך, יותר ממה שקראתי לפניכם, כתוב כאן, ובעשור שבחומש הפקודים. אז ממילא מופיע חומש המקודים פעם אחת. אומר שם הרש"י, ולמה נקרא החומש הזה בשם חומש הפקודים? מפני שמתחיל במניינם של ישראל. החומש הזה מתחיל עם המניין של בני ישראל. אז למה קוראים לו פקודים? אפשר לקרוא לחומש הזה חומש הפקידה, למה פקודים? התשובה היא, הוא נקרא פקודים בגלל סיבה אחת, כי יש כאן פעמיים מונים את ישראל. מונים את ישראל גם בפרשת במדבור, ופעם נוספת מונים אותו גם בפרשת פנחס. היות ומונים אותו פעמיים, אז יש כאן פעמיים מפקד של בני ישראל, לכן החומש הזה נקרא בשם חומש הפקודים. פעם נוספת, שאנחנו מוצאים את השם הזה חומש הפקודים, הוא מופיע בגמרא במינוחס, בדף ממהי. שם אומרת הגמרא, דראש חודש ועצרת, דחומש הפקודים. בגמרא בסוטה, בדף למדוו, לא כדרך שחלוקים בחומש הפקודים, חלוקים באבני האפוד, אלא כדרך שהם חלוקים בחומש השני. אז אתה מוצא שהשם של החומש הזה פעם שלישית, הוא חומש הפקודים על שם המפקד. וכל אחד שואל את עצמו שאלה מאוד פשוטה. חז"ל הקדושים קוראים לחומש הזה חומש הפקודים שלוש פעמים. בשלוש פעמים יש כבר חזוקה, כידוע לכולם זה כבר חזקה. והחזקה הזאת נותנת את השם לחומש הזה. אמנם אם תמחפשו את הרמב"ן במקום, הוא לא קורא לחומש הזה חומש הפקודים, הרמב"ן נשאר תחת השם חומש במדבר, הוא לא קורא לחומש הזה חומש הפקודים. והשאלה היא, מה זכה החומש הזה, שהוא נקרא בשם חומש הפקודים, על שם שפוקדים את עם ישראל? המפקד הזה לקח כמה שעות, כמה ימים, זה לא דבר שהונצח לדורות, זה לא דבר ששווה לקרוא לו חומש על שמו. ניקח למשל, הגמרא מסכת אבוי דזורה קוראת לחומש בראשית בשם ספר הישר. למה היא קוראת לו בשם ספר הישר? על שם האבות הקדושים שנקראו ישרים. אמר בלעם הרשע, תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי כמוהו. אז החומש הזה נקרא בשם ספר הישר. ספר הישר מדבר על מה? על האבות הקדושים שנשארו ישרים. מתוך 12 הפרשיות שיש לנו בחומש בראשית, 10 פרשיות עוסקות בענייני האבות הקדושים. 10 פרשיות בענייני האבות הקדושים נקרא החומש הזה בשם ספר הישר. חומש תורת כהנים, זה החומש השלישי, מתחילתו ועד סופו עוסק בענייני כהנים. אז מובן למה החומש הזה נקרא בשם תורת כהנים. אבל חומש הפקודים הוא לא דבר כל כך משמעותי לכאורה שצריך להנציח את השם הזה, את השם הזה של הפקידה, את השם הזה של ההנצחה על שם חומש הפקודים. הרמב"ן לא קורא לזה, הוא קורא לזה חומש במדבר, כי הוא אומר כי כל הנושאים שנמצאים בחומש הזה עוסקים בענייני המדבר. אז לכן החומש הזה נקרא במדבר. קורח ועדתו, שילוח המרגלים, מה שהיה 40 שנה במדבר, המתוננים, המתאהבים, איך יחנו מסביב למשכן במדבר, המסעות, כל זה מדבר על מה שקרה במדבר. אז אני מבין שקוראים לחומש הזה חומש במדבר. אבל מה יש לקרוא לחומש, חומש הפקודים, על שני אירועים של מספרים של עם ישראל? מה מונח כאן? זו השאלה שאנחנו רוצים להבין. ואם אתה רואה שבכל אופן חז"ל הקדושים לא קוראים לחומש הזה חומש במדבר, אלא קוראים לחומש הזה בשם חומש הפקודים, משמע שהחז"ל ציינו לנו שהמפקד של בני ישראל, בעיקר מה שרש"י אומר שנקרא חומש הפקודים על שם העניין שהתורה פותחת את החומש הזה במפקד של בני ישראל, זה מראה עד כמה הדבר הזה חשוב ועד כמה הדבר הזה הוא יסודי בנושא הזה של פרשת במדבר ובנושא הזה של חומש במדבר. נקודה נוספת שקשורה בעניין הזה, כבר עסקנו בה בעבר, הטור כותב,
שחייבים לקרוא את פרשת במדבר לפני חג השבועות. הלשון שלו מנו ויצרו. קודם כל מונים את בני ישראל, ואחרי זה מגיע חג העצרת. וכל אחד שואל את עצמו, למה? על מה ולמה מנו ויצרו? מה כל כך חשוב לקרוא את המניין של בני ישראל לפני חג העצרת? התשובה שרוב המפרשים עונים, אני אומר ממש רוב, רובם של כולם, אומרים להראות עד כמה עם ישראל חשובים. למה? כי דבר שבמניין אינו בטל, אפילו באלף לא בטל, אומרת הגמרא. אז שאתה סופר מישהו, אתה מורה על החשיבות שלו. דובור שבמיניון איננו בטל, אומרת הגמרא, אפילו באלף לא בטיל. אז שאתה סופר מישהו, אתה מראה כמה הוא חשוב לך. יש גם בסלנג, אומרים, הוא סופר אותי, הוא לא סופר אותי, יש כזה מין ביטוי כזה. אז הביטוי הוא בא להגיד, הוא סופר, הוא מעריך אותי. ואם הקדוש ברוך הוא אומר לספור, הקדוש ברוך הוא לא צריך את המספר, הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק כמה עם ישראל. אז מה אתה צריך לספור? הוא אומר, צריך לספור בגלל דבר אחד, להראות לך עד כמה הקדוש ברוך הוא מחשיב אותך, אז הוא מצווה לספור אותך. בזה שהקדוש ברוך הוא מצווה לספור אותך, בזה הוא אתה מורה לך כמה הוא חשוב. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק כמה עם ישראל נמצאים עוד ליין. אז למה הוא מצווה לספור? כדי שאנחנו נדע כמה הקדוש ברוך הוא מעריך אותנו ומצווה לספור אותנו. נפלא ביותר. אנחנו ננסה להבין מה העניין של מנו ויצרו, מה העניין הזה, לבאר את זה בסייעתא דשמיא. נפטר בפסוק הראשון בפרשה ובשאלה של הזוהר הקדוש. וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני, בשנה השנית לצאתה מארץ מצרים לאמור. אני לא נכנס להסביר מה צריך פה את היום ואת השעה שעם ישראל נצטווה למנות אותם. באחד לחודש השני, בשנה השנית, חז"ל במדרש שואלים לשמה כל הפרטים האלה. מנו אותם בפעם הראשונה כשנמנה המשכן. מישהו יודע באיזה יום עשו את זה? עשו את זה בחודש השביעי. אתה יודע אם עשו את זה ב-י"ב או ב-י"ג או בתתוו או בתתזיין? הביאו חצי שקל לאדנים ואחרי זה ספרו, אתה יודע בדיוק באיזה יום עשו את זה? מה פתאום כאן חשוב להדגיש לנו שעשו את זה ביום זה, בשעה הזאת, במיקום הזה? מה כל כך חשוב הפרטים האלה? המדרש עצמו עומד על השאלה הזאת. שואל הזוהר הקדוש שאלה מאוד יפה. וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד. אם נאמר במדבר סיני, למה לי אוהל מועד? ואם נאמר אוהל מועד, למה מדבר סיני? כל אחד מבין שאם נאמר אוהל מועד, אתה יודע שזה נעשה במדבר סיני. התורה לא מדברת לא על נוב ולא על גבעון ולא על שילה. אם התורה מדברת על אוהל מועד, מתי עשו את אוהל מועד? עשו אותו בראש חודש ניסן, בשנה השנייה לצאתה מארץ מצרים. אז למה אתה צריך להגיד לי באוהל מועד במדבר סיני? ודאי שזה היה במדבר סיני, זה מיותר. כך שואל הזוהר הקדוש. והתשובה של הזוהר, שהתורה מדברת כאן על שני מניינים שהיו. מניין אחד היה בהר סיני, מדבר סיני, והשני היה במשכן. לשונו, יש כאן מניין אחד שנקרא חיילין דאורייטה, ויש מניין אחד שנקרא חיילין דמשכנה. כך כותב הזוהר הקדוש, נראה אולי בהמשך לבאר את הדברים שלו. הפסוק הבא, שאו את קרוש כל הדד בני ישראל למשפחותם לבית אבותם, במספר שמות, כל זכר לגולגלותם. וכל אחד שואל את עצמו, בשביל מה לספור אותם? אני לא נכנס לשאלה של החסד לאברהם, איך ספרו אותם? איך ספרו אותם? ממספר שמות, כל זכר לגולגלותם, איך אתה סופר גולגלות? אסור לספור גולגלות. כי תישא את ראש בני ישראל ונתנו איש כופר נפשו. מה זה כל ממספר שמות, כל זכר לגולגלותם, שואל החסד לאברהם? צריך לספור אותם? תגיד במה? למה לגולגלותם? כל אחד ייתן חרס, כל אחד ייתן משהו ויספרו את זה. מה זה כל במספר שמות כל זכר לגולגל אותם? אז החסד לאברהם שואל איך ספרו אותם? אסור לספור ככה. ככה שואל החסד לאברהם. אנחנו רוצים לשאול שאלה אחרת לגמרי. רבותיי, בשביל מה לספור אותם? המספר הקודם שספרו אותם היה בדיוק לפני 6.5 חודשים. המספר הקודם מנו אותם כשבנו את המשכן. משה רבינו יורד במוצאי ביום הכיפורים, למחרת יום הכיפורים הוא אוסף את בני ישראל, כך כתוב, נכון? ויקל משה את כל הדת ישראל, אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים היה. הוא אוסף את בני ישראל ואומר להם מה? אומר, רבותיי, כל אחד יביא תרומות, 13 תרומות למלאכת המשכן, זהב, הכסף ונחושת, ומעבר לזה, כל אחד צריך לתת מחצית השקל, כדי לעשות מזה את האדנים, התושבות של הקרשים למשכן, עשו מהמחצית השקל הזאת. ספרו את המחציות שקל האלה, כמה יצא להם? יצא להם 603,550. זה המספר שמופיע בתורה בפרשת פקודי, נפלא ביותר. מתי זה היה? אם אספו את התרומות למלאכת המשכן, מתי?
בי"א אסף אותה משה רבינו, י"ב י"ג הביאו תרומות, ביום י"ד אמר לא להביא יותר תרומות, וביום ט"ו הוא מסר לעושי המלאכה להתחיל לעסוק את הדברים. פירוש הדבר שהם מנו אותם בזמן הזה, פחות או יותר. כמה זמן חלף מהמניין הזה שנעשה י"ג, י"ד, ט"ו בתשרי, עד ראש חודש אייר, אחד לחודש השני בשנה השנית. תעשו חשבון, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, ניסן, חצי שנה, פלוס חצי מתשרי, 6.5 חודשים. מה המספר של עם ישראל במניין בפרשת השבוע? אומרת התורה, 603,550, אותו מספר, לא השתנה שום דבר, אז בשביל מה אתה סופר אותם? בשביל מה אתה סופר? אותו דבר, לא השתנה שום דבר. ספור אותם עוד פעם, בשביל מה? צאו את ראש כבר, בשביל מה? הם יודעים את המספר, היה כבר יודעים בעדנים, יצא סיכום כולל. כמה סיכום, שר הכולל? 603,550. אז בשביל מה לספור אותם עוד פעם? מה מונח כאן במניין הזה? זו השאלה שאנחנו רוצים לשאול, מה? מה? תכף, זה התירוץ של הרמב"ן. רש"י אומר, כולם היו בתוכו, והקדוש ברוך הוא ציווה למנות עוד פעם. אומר רש"י, אתה תשאר, רש"י לא נמצא כאן, רש"י נמצא בפרשת כי תשא. אומר רש"י, שנצטווית, נבינו למנות אותם בתחילת נדבת המשכן, אחר מעשה העגל, מפני שנכנס בהם מגפה, כמו שנאמר, ויגוף השם את העם. משל לצון החביבה על בעליה שנפל בדבר, ומשפסק, אמר לו הרועה, בבקשה ממך, מנה את צוני, ודע כמה נותרו בהם, להודיע שהיא חביבה עליו, אומר רש"י, ואי אפשר לומר שהמניין האמור בפרומש הפקודים, שזה אותו מניין שפה, בפרשת כי תשא, שהרי נאמר בו באחד לחודש השני, והמשכן הוקם באחד לחודש הראשון, שנאמר ביום החודש הראשון באחד לחודש, תשים את המשכן. והמניין הזה נעשו האדנים, משקלים הללו, שנאמר, ויהי מעט הכיכר הכסף לצקת. הלמדת ששניים היו, אחד בתחילת נדבת המשכן, הכוונה בתשרי, ואחר יום הכיפורים, בשנה הראשונה, ואחד בשנה השנייה, באייר, כשהוקם המשכן. שואל רש"י, ואם תאמר, איך אפשר שבשניהם היו ישראל אותו מניין? איך יכול להיות שחלפה חצי שנה, ואותו מספר גם כאן וכאן כאן? אומר רש"י, פשוט מאוד, המניין שמונים אותם אלה מבני 20 עד 60, שואל רש"י, מה, לא נהיה באמצע? בחנוכה לא היו כמה בחורים שעברו מ-19 ל-20? לא היו כמה בחורים שעלו באדר מ-19 ל-20? איך יכול להיות אותו מספר? לא הרבה. 30 בחורים, כן? אז צריך להיות 6,300,580, צריך לעלות ב-30. לא אמרת לך באלפים, אבל שעל איזה מספר? איך יכול להיות אותו מספר? הוא אומר רש"י, תדע לך, המספר הוא פשוט מאוד. עד מתשרי ועד תשרי זה שנה. למניין ימות חייו של האדם מונים לסדר ימות עולם. מתשרי התשרי. ביציאת מצרים, המניין הוא כבר בשנה השנייה, כי מונים מניסן לניסן. אבל למניין הגיל, מנו את כל אלה שהגיעו ל-20 בתשרי, מנו את כל אלה שהגיעו ל-60 בתשרי, כל אלה שנהיו ב-20 באמצע השנה, או עברו את 60 באמצע השנה, הם נשארו אותו דבר. זה לא משנה אם אתה 60.5, או עכשיו אתה בן 23 חודשים. מונים מתשרי לתשרי, דברי רש"י. אם ככה אומר רש"י במקום, הדברים שלו מופיעים בהרחבה גדולה, שאנשים נמנו בשנה אחת, אבל למניין יציאת מצרים היו 2 שנים, לפי שיציאת מצרים מונים מניסן, אבל למניין השנים מונים אותם מתשרי. אלה הדברים שכותב רש"י בהרחבה. בא הרמב"ן ושואל, צועק גוואלד, אומר הרמב"ן, שם בפרשת, בחומש שמות, בפרשת כי תשא, פרק ל' פסוק י"ב, איך ישראל, איך יכול להיות, שואל הרמב"ן, במשך חצי שנה לא מת אף אחד. איך יכול להיות? בסדר, רש"י אומר, לא ספרו אותם. לא ספרו, מתו. מבני 20 עד 60 לא מת אף אחד? הרבה לא מתו. 10 מתו? אז יהיה 10 פחות. אז הספירה שספרת בספירה השנייה, כמה היה צריך להיות? 603,540, 10 פחות, מתו. ככה אומר הרמב"ן, שמא תאמר לי לא מתו? אומר הרמב"ן, אני אומר לך מתו. מאיפה אתה יודע שמתו? כי פרשת בעלותך באים אנשים שהיו טמאים לנפש אדם ואומרים למשה רבינו, למה ניגרע? אנחנו טמאים לנפש אדם. אומר הרמב"ן, אם כתוב אנחנו טמאים לנפש אדם, סימן שמה? שמתו. אם מתו, אז אומר הרמב"ן, למה זה לא מצוין? ככה שואל הרמב"ן, שאלה נפלאה מאוד. טוב, שאלת הרמב"ן, רבותיי, דברים נפלאים. אומר הרמב"ן תשובה, והזכירו פה את התשובה. אומר הרמב"ן, יש הבדל מהותי בין המניין שמופיע בפרשת פקודי לבין המניין שמופיע פרשת השבוע שלנו. מה ההבדל? הוא אומר, במניין הראשון כלל את שבט לוי,
603,550 כלל גם את שבט לוי. המניין שלנו בפרשת השבוע שלנו זה 603,000 רק ישראל בלי שבט לוי. פירוש דבר, ה-22,273 שמופיעים את מניין לוי בפני עצמו, אלה לא היו, אלה היו במניין הקודם בתוכו. עכשיו הם נפרדו, אז ודאי שיתרבו, אבל לא שיתרבו ב-22,000. ודאי שלא. למה? כי המניין של שבט לוי הוא מבין חודש ומעלה, והמניין של עם ישראל הוא בין 20 שנה ומעלה. תוציא את המבוגרים החוצה, אז תדע, אומר רמב"ן, זה חייב להיות ככה. הראיה, כי התורה מצווה אותך פרשת השבוע, איך את מטה לוי לא תפקוד ואת ראשם לא תישא. למה אתה צריך לצוות אותי? כי בעד שבמניין הקודם שהיה באדנים, גם הלוויים נתנו מחצית השקל כדי לתרום לאדנים. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, במניין הזה הם לא באים, זה חשבון נפרד. הם החיל שלי, הם החיילים שלי, אותם תפקוד בפני עצמם. אומר הרמב"ן, אם ככה יוצא שהמניין שהתרבה, כמובן שלא יתרבו ב-22,000, כי שם המניין הוא בבין חודש ומעלה. אם הוא בבין חודש ומעלה, אז זה לא יכול להיות שאתה מונה 22,000 מבין חודש. תיקח בחשבון, נגיד, יתרבו 5,000, 6,000 אנשים מבוגרים בבני 20 עד 60, אלה הדברים שכותב הרמב"ן, נפלא ביותר. אומר אור החיים הקדוש אותו דבר, כאן בפרשה, אומר אור החיים הקדוש, היה שבט לוי בנפרד, ובפרשת פקודי, היה כלל את שבט לוי בתוך המניין. בא רבי אליהו מזרחי, הוא אומר, לא מבין את הרמב"ן. אומר רבי אליהו מזרחי, לא מבין את הרמב"ן, רש"י צודק. מה צועק הרמב"ן? מה, מתו אנשים באמצע? חייבים להיות שמתו. אומר רבי אליהו מזרחי, אני אומר לך שוודאי שלא מתו. מאיפה אתה יודע שלא מתו? א' כל אומר, ודאי שלא מתו. הרמב"ן אומר, לא יכול להיות שלא מתו. זה הרמב"ן, ולא ימותו בו בחצי שנה למאות ולאלפים? כך שואל הרמב"ן. מה קרה? הם טעים במדבר, מה? במדבר מחוסנים? זה לא, אין מכונות הנשמה שם, נו, אז איך יכול להיות? נדב ואביהו זה לא מוות טבעי. הוא מדבר על מוות טבעי שאנשים מתו. כמובן שמישהו חתך לעצמו את הורידים ומת. מדברים על מוות טבעי של אנשים, זה אין. אומר הרם, אני לא מבין, מן ירד ליד הדלת, יכול להיות? ירד, יופי. שהבגדים הוציאו החוצה וענן קיבס אותם, יכול להיות? יכול להיות. שהבגדים גדלו איתם, יכול להיות? יצאת ממצרים ילד בשנתיים, יצאת עם כובע פומפון. לא היה בגדים להחלפה, לא היה קידי שיקפו לקנות בגדים. נו, אז מה עשית? אז אותו כובע גדל איתך, נהיה קנייץ', אחרי זה נהיה שטריימל. זה מה שזה גדל איתך. אז מכובע פומפון נהיה קנייץ', מקנייץ' כובע עגול, מעגול נהיה שטריימל, זה הולך. זה שעננים חיפשו עליך את הבגדים גם הולך. זה שקיבלת מה ליד הדלת בלי שהיה לך אגה עם דוקטור נומה שהביא לך ליד הדלת את האוכל, זה היה גם כן במדבר, לכל אחד הביאו לאוכל ליד הדלת. נו בסדר גמור, אם ככה אתה מבין שהיה ניסים במדבר, אחד הניסים שלא מתו, מה אתה כל כך מתפלא שואל הרם על הרמב"ן? יש לו עוד ראיה שלא מתו. מאיפה הראיה שלא מתו? אומר הספר, אומר הרם, דבר נפלא, הגמרא בסוכה דף כ"ה שואלת הגמרא, אנחנו טמאים לנפש אדם, שואלת הגמרא מי זה? מי זה שטמאים לנפש אדם? אומרת הגמרא שלוש תירוצים. אחד, אומרת הגמרא, נושא ארונו של יוסף. אחד, מישאל ואלצפן שהוציאו את הגופות של נדב ואביהו. שתיים, מת מצווה. מת איזה גר אחד בלי קרובים, והוא המת מצווה. שואל הרם, אני לא מבין. אם אתה מדבר איתי שהיו מתים במדבר, אז מה אתה שואל אותי מי זה? חבר'ה קדישה, מדבר. מה אתה שואל אותי מי טמא? חבר'ה קדישה טמאים. אם הגמרא שואלת מי זה, סימן שמה? שלא היה שום מוות, שואלת הגמרא, אני לא מבין, אף אחד לא מת, אז איך נהיה טמאים לנפש אדם? טמאים לנפש אדם רק יש מתים. אם אתה רואה שהגמרא שואלת מי זה, סימן שמה? אטרקציה, אף אחד לא מת, כי אחרת היה שם חבר'ה קדישה. אם אתה רואה שאין חבר'ה קדישה, והגמרא שואלת, אנחנו טמאים לנפש אדם, סימן שזה דבר אטרקטיבי, זה לא היה קודם. אלה הדברים שאומר הרם, ולכן הוא מצדד כרש"י. רש"י צודק, הוא אומר, ורש"י אומר לך שהמניין הראשון והשני היה אותו דבר, כלל את הלוויים, גם הראשון וגם השני, ואין לך שום שאלה. בא המלבים ושואל שאלה, אם נכונים דברי רש"י, אז בשביל מה למנות אותם? אם אתה אומר לי שהמניין הראשון כלל את שבט לוי, כמו הרמב"ן, כלל את שבט לוי, והמניין השני לא כלל את שבט לוי, אתה מבין שיש כאן שינוי, כי את שבט לוי מונים בפני עצמו, ואת עם ישראל מונים בפני עצמו. אבל אם אתה אומר לי שהמניין, כמו שרש"י אומר, שהמניין הראשון והשני כלל את שבט לוי, ו-603,550 כולל את שבט לוי בתוכו, אם ככה נשאלת השאלה, אז בשביל מה צריך למנות אותם? אתה יודע את המספר, אז בשביל מה למנות אותם? אין שום שינוי בחצי שנה, אז סתם לתפור אותם. אז נכון שרש"י אומר מה? מתוך חיבתם מונה אותם כל שעה. יפה מאוד.
מתוך היבתם כל חצי שנה סופרים אותם, מתי ספרו אותם עוד פעם? אחרי 40 שנה. אז למה לא מחבבים אותם, סופרים אותם כל 3 חודשים? אם אתה אומר מתוך היבתם, יש בני אדם שכל היום סופרים כמה כסף יש להם, למרות שהם יודעים שהם לא הוציאו שקל, אבל בבוקר הם סופרים כמה יש בערב, בערב בבוקר, לא השתנה שום דבר, לא קנית כלום, חמצן. אז מה אתה סופר? אומר, אולי התרבה, ברכה, ברכה, שורה, אלא בדבר הסמוי מן העין, אולי זה סמוי מן העין, אולי התרבה משהו, אולי מישהו דחף לי בלי שאני ארגיש. אלה כל היום סופרים את הכסף, מה קרה לך? הכל בסדר גמור, אלא מה? אנשים מתוך היבתם, בסדר, את היבתם, חצי שנה ספרת, אחרי זה עוד שחיים, אז למה אתה לא סופר כל 3 חודשים? כל רבעון תספור אותם. מה המניין הזה של היבתם? היבתם זה פעם בחצי שנה, ספרת אותם עכשיו, הפעם הבאה בשנת 40, פרשת פינחוס. פרשת פינחוס, שמענו אותה פעם נוספת לפני שנכנסים לארץ. אז איפה היבתם? היבתם היה רק פעמיים? מתוך היבתם עונה אותם כל שעה, תספור אותם כל חצי שנה. אז מה קורה כאן? מה המספר כאן? בא מלבי ואומר, רבותיי, יש כאן שני מניינים. גם אם תאמר לי עם לוי, גם תגיד לי בלי לוי, אני אומר לך דבר אחד. המניין הראשון היה 603,550. לא ידעת כמה יש לשבט ראובן, ולא ידעת כמה יש לשבט שמעון, לא ידעת כמה יש לשבט לוי, ולא ידעת כמה ליהודו, לא ידעת שום דבר. המניין הזה היה מניין פרטני כמה יש בכל שבט. כל שבט. אני רוצה לדעת, אני יודע 603,000, לא השתנה שום דבר. אבל אני רוצה לדעת כמה יש בשבט ראובן, כמה יש בשבט שמעון, כמה, אני רוצה לדעת, הנתון הזה יתברר להם, הנתון הזה יתברר בשעת המניין של המניין השני, באחד לשנה, החודש השני, בשנה השנית, זה המניין הזה. אומר המלבי, אם יש כאן נקודה נוספת, המניין הראשון הראה את חיבתם של כל ישראל ביחד, כל ישראל היו ביחד וכולם נהנו בבת אחת, אבל המניין השני הראה חיבה לכל שבט ושבט. אנחנו ככה וככה, הם ככה וככה, אנחנו חונים בצד צפון, אנחנו, כל אחד קיבל את המעמד הייחודי שלו, ולכן זה המניין הזה וזה החשיבות. בא הרמב"ן, ואולי ברמב"ן עצמו, לכאורה משמע שכן ספרו בשקלים שמה, אבל הרמב"ן מסביר מה פירוש הדבר במספר שמות כל זכר לגולגל אותם. אומר הרמב"ן, אתה יודע איך ספרו אותם? ספרו אותם בצורה מעניינת מאוד, אומר הרמב"ן. דע, כי הבא לפני אב הנביאים ואחיו קדוש השם, הוא נודע אליהם בשמו, יהיה לו בדבר הזה זכות וחיים כבא בסוד העם ובכתב בני ישראל וזכות הרבים במספרם, וכן לכולם זכות במספר שימנו לפני משה ואהרון, כי ישימו עליהם עיניהם לעינם לטובה, יבקשו עליהם רחמים, השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, ולא ימית מספרכם, והשקלים כופר על נפשותיכם. אומר הרמב"ן, אתה יודע איך ספרו אותם? עברו כולם ליד מוישה רבינו. איך קוראים לך? משה בן יחזקאל. מאיזה שבט אתה? שבט דן. כותב משה בן יחזקאל, שבט דן. יפה מאוד. מי זה? אומר, זה הבן הבכור שלי. איך קוראים לך? נפלא מאוד. קוראים לו דוד בן משה. תרשום, דוד בן משה, שבט דן. איפה אתה לומד? בישיבת חסדי ציון. נפלא, תרשום, ברוך השם. ככה הוא רשם כל אחד ואחד. במספר שמות כל זכר שמית ספרו אותם, אומר הרמב"ן. שמית, רשמו את השם שלהם במספר שמות. אומר הרמב"ן, וברגע שעברו ליד משה רבינו, משה רבינו שם עליהם עינם לטובה, יבקש עליהם רחמים, ואמר לכל אחד ואחד, השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, ולא ימעיט מספרכם, והשקלים כופר על נפשותיכם. אומר כאן הרמב"ן, זה הפשט במספר שמות, אומר הרמב"ן, ומצאתי במדרש. במדרש רבי, בפרשת השבוע, מצאתי במספר שמות לגולגל אותם, אומר לו הקדוש ברוך הוא למנותם בכבוד ובגדולה לכל אחד ואחד. לא תהיה אומר לראש המשפחה, כמה במשפחתך? אפשר לקצר את התהליכים. מגיע משה בן יחזקאל, אומר, מאיפה אתה? אומר, אני משבט דן. תגיד, כמה ילדים יש לך? מ-20 עד 60? אז אומרים, 20 עד 60 יש לי 8 בנים. אומר, תרשום, 8 בנים, איך קוראים להם? ואומר לאהרון, תתקתק. ואהרון מכניס את השמות למחשב, והכל בסדר גמור. אומר, לא, לא, בשום פנים ואופן לא. אומר לה, הקדוש ברוך הוא למנותם בכבוד ובגדולה לכל אחד ואחד. לא תהיה אומר לראש המשפחה, כמה יש במשפחה שלך? כמה בנים יש לך? אלא כול הון יהיו עוברים לפונך באימו ובחובויד, ואתה מונה אותם. הדאו דכתיב במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה לגולגל אותם. שמית, אחד אחד, עברו לפני משה. כמה זה הלך, כמה זמן זה לקח, אני לא יודע. מה?
כי הקדוש ברוך הוא אמר לו לקחת מחצית השקל כדי לעשות אדנים, ועכשיו הוא אמר לו לספור אותם בשמות. אלה הדברים שכתוב כאן בדברי הרמב"ן במקום. רבותיי, למדנו מכאן שהספירה הזו ספירה חדשה, עוברים שמית אחד אחד. אנחנו מכירים את זה שבאים להתברך מאדמו"ר בערב ראש ליל ראש השונה, עוברים אחד אחד ליד האדמו"ר או ליד רבי חיים קניבסקי, עוברים אחד אחד לקבל ברכה לשנה טובה. נו, כמה זמן זה לוקח? עוברים 5,000, 10,000 איש עוברים, שעה, שעתיים, שלוש. מוישה רבינו שואל כל אחד, מה השם שלך? כמה אתה? מאיזה שבט אתה? נו, נחמד לעבור ליד מוישה רבינו לקבל ברכה ממוישה רבינו. נפלא ביותר. רבותיי, בא ספר קדוש הסיום טוב, בפרשת השבוע, ושואל, פרק א' פסוק י"ט, כאשר ציבו השם את מוישה ויפקדם במדבר סיני, שואל הקדוש הסלוי, היה לו לומר ויפקדם במדבר סיני כאשר ציבו השם את מוישה? בכל מקום, למשל פרשס פקודי, שהתורה מביאה על כל פרט ופרט כאשר ציווה השם את משה, איך כתוב? עשה את השולחן כאשר ציווה השם את משה, עשה את המנורה כאשר ציווה השם את משה, עשה זה כאשר ציווה השם את משה. זה הסדר של הפסוקים, פה לא כתוב ככה. מה כתוב? כאשר ציווה השם את משה ויפקדם במדבר סיני. קודם צריך לומר ויפקדם במדבר סיני, אחרי זה כאשר ציווה השם את משה, זה היה צריך להיות הסדר. כך שואל רב לוי יצחק מברדיצ'ו פרשת השבוע. בספר אוהב ישראל של הרבי מאפטה, הוא עומד על פסוק בפרק ב', פסוק ב', וידבר השם אל משה ולאהרון לאמור, איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו בני ישראל מנגד סביב לאוהל מועד יחנו. אומרת התורה, החניה מסביב למשכן הייתה מה? באותות לבית אבותם. שואל רש"י, מה זה באותות? רש"י אומר בתירוץ הראשון, לכל דגל יש צבע, כל אחד מהדגלים יש צבע, כמו שהיה באבנים לכל אבן היה צבע, כך אותו דבר היה על הדגל. אז מה זה נקרא באותות לבית אבותם? היה לנו 12 דגלים, אבל לכל אחד מהראשי השבטים, על כל 3 שחנו מצד אחד של המשכן, היה אחד שהוא היה ראש שבט. כל אחד, ראובן היה ראש שבט, יהודה היה ראש שבט, אפרים היה ראש שבט ודן היה ראש שבט. כל אחד מהם היה ראש שבט. נו, אומר רש"י, באותות לבית אבותם היה צבע. מה זה באותות לבית אבותם? משה רבינו מאוד פחד שהשבטים יבואו בטענה, אני לא רוצה צפון, אני רוצה דרום, אני לא רוצה מזרח, אני רוצה מערב. כל אחד יבוא ויגיד משהו אחר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, יעקב אבינו כבר סידר את זה. יעקב אבינו בשעה שהוא ציווה לקחת את הארון שלו, הוא אמר מי לוקח את הארון שלו ומי עומד באיזה צד. אז הם אלה, אין מה לפחד, ככה כמו שציווה אותם הם יודעים, אז הכל בסדר. באותות לבית אבותם, כמו שיעקב ציווה אותם ככה יהיה. נפלא ביותר. בא רשב"ם ואבן עזרא, שני מלאכים בסגנון אחד, ואומרים באותות, חוץ מהצבע, היה גם ציור על, על הדגל שלהם. מה הציור שהיה? לראובן היה צורת אדם, היה דודאים, מדודאים יוצאים כדודאים, מי שיודע, הדודאים יש להם צורת אדם, נתנו על זה פעם שיעור שלם, בשעה שהביא לדודאים, הביא לאמא שלו, וילך ראובן בימי קציחתי וימצא דודאים בשדה, אז כתוב במפרשים שהדודאים יש להם דמות אדם. אז דודאים היה לראובן, ליהודה היה אריה, באפרים היה לו שור, בדן היה נשר. הדמויות האלה כמובן זה המקבילות מהכיסא, מי שקצת מכיר את, את כיסא הכבוד. אז יש צורת אדם, צורת נשר, צורת אריה וצורת שור, זה מקבילה לכיסא הכבוד שיש לו 4 רגליים, כמו שאומר הנביא יחזקאל. עד כאן הדברים שכתובים ברשב"ם ובאבן עזרא. בא ספר שנקרא אוהב ישראל מאפטה, הוא מביא את הפסוק הזה באותות לבית אבותם, הוא אומר אוהב ישראל, ראיתי מדרש פליאה, באותות, אל תקריא באותות אלא באותיות. אל תקריא באותות אלא באותיות. מה זה באותיות? זה מה שכתוב שם. מה זה אותיות? אז הוא מביא רמה מפנו. אומר הרמה מפנו, על 4 ראשי הדגלים, שאמרנו שהיה עליהם צורת נשר וצורת אריה וצורת שור וצורת אדם, מעבר לזה מה שאומרים הרשב"ם ואבן עזרא, היה על כל דגל מ4 הדגלים האלה אותיות. איזה אותיות? באותות לבית אבותם. אותם אותיות שהיה להורים שלהם. למה? דגל אחד לקחו א' מאברהם, י' מיצחק וי' מיעקב. על הדגל הראשון היה כתוב אי. א' י' י'. הדגל השני היה אותיות השניות של האבות הקדושים. ב' מאברהם, צדיק מיצחק ועין מיעקב. אז זה בצע. זה היה בדגל השני. בדגל השלישי, מה היה? היה ר' מאברהם, אחרי זה היה ח' מיצחק,
והיה עקוף מיעקב. בדגל הרביעי, מה היה? לפי החשבון שלנו, היה אמור להיות ה' מאברהם, והיה אמור להיות קוף מיצחק, והיה אמור להיות ב' של יעקב. אומר הרמה מפנו, על הדגל הראשון לא היה ה', אלא היה מם סופית. והה' הזאת הייתה עומדת מלמעלה בצורת ענן, ואותו דבר מובא בעוד כמה ספרים, מה שהיה מלמעלה היה עוד ה', נפלא ביותר. אז הוא אומר, זה הפשט באותות לבית אבותם, אומר המדרש, אל תקריא באותות אלא באותיות. מה האותיות? האותיות של האבות הקדושים היה על הדגלים, מעבר לדמות הזאת של הצבע, ומעבר למה שכתוב שהיה שם דודאים, והיה שם צורה של אדם וצורה של שור ושל נשר, היה גם אותיות. הזוהר הקדוש אומר לא, אותו דבר מופיע בזוהר, רק הוא אומר שהאות שהייתה מלמעלה מרחפת על הדגלים, על המחנה לא הייתה אות ה', אלא היה אות מם סופית. זה רמוד בפסוק שמופיע בספר ישעיהו בפרק ת', שם כתוב למרבה המשרה ולשלום אין קץ, למרבה המשרה כתוב מם סופית בתחילת מילה. בדרך כלל אין דבר כזה מם סופית בתחילת מילה, אבל שם למרבה המשרה ולשלום אין קץ יש מם סופית בתחילת מילה. אומר הזוהר הקדוש, האות שהייתה מרחפת על עם ישראל מלמעלה הייתה מם סופית, והמם סופית הזאת, מאיפה היא לקוחה? המם סופית הזאת היא צורה של המחנות, ארבע מחנות, כי מם סופית יש לה ארבע קצוות, וזה החיבור שלהם, כך הוא אומר. בכל אופן, הרמה מפנו אומר, מם סופית היה כתוב על הדגל והה' ריחפה, והזוהר הקדוש אומר לו, ה' הייתה כתובה ומם ריחפה. מה כתוב כאן? אל תקריא באותות אלא באותיות. אנחנו רוצים ללכת לכיוון אחר לגמרי להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא. הגאון רבי שמשון רפאל הירש, בתחילת הפרשה שלנו, כותב על הפסוק וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד. אני מקריא את הלשון שלו, רק ניקח שורה אחת ממנו. מקום המניין הוא המדבר, ומקום מכאן שאותו מפקד אוכלוסין לא בא לשרת מטרות כלכליות או מדיניות, שהרי אלה כל עניין, אלה אלה כל עניין במדבר, אלא התוספת סיני באוהל מועד מורה שהמפקד כל כולו מוקדש לתורה. היא התורה שניתנה בסיני, ואשר אוהל מועד הוא המקום לקבלת מצוותיה. פירוש דבר, למה נאמר בתורה באוהל מועד במדבר סיני? לומר לך שכל מה שאתה מונה אותם כאן קשור לתורה. למה קשור לתורה? כי קיבלנו את התורה בהר סיני, ואוהל מועד זה קבלת המצוות. אנחנו רוצים להבין את הדברים שלו, מה פירוש הדבר, המניין הזה הוא מניין של תורה. אם אתם זוכרים, הבאנו בתחילת השיעור את הדברים של הזוהר הקדוש, שאומר יש חיילין דה אורייטה וחיילין דה משכנה. יש מניין של התורה ויש מניין של המשכן, פירוש דבר חיילין דה אורייטה, כמו שכותב לנו רבי שמשון רפאל הירש, המניין כאן הוא מניין של אורייטה, מניין של תורה, ואנחנו רוצים להבין מה מונח כאן. כדי להבין את הדברים, רבותיי, בואו ניכנס בסייעתא דשמיא לסוגיה נוספת, והסוגיה הזאת תהיה הפתיחה שלנו להכנה לחג השבועות הבא עלינו לטובה, ונבין אחרי זה מה זה מנו ויצרו. חז"ל הקדושים במדרש רבה, בראשית רבה, פרשה עין או ת', דורשים חזק על הפסוק שבשעה שיעקב אבינו מגיע לחרן, אומר את התורה, יעקב רואה והנה באר בשדה, ומה יש בבאר בשדה? והנה שם שלושה עדרי צאן רובצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, והאבן גדולה על פי הבאר. זה מה שכתוב בתורה. אומר המדרש שם במקום, כל הפסוק הזה מדבר בסיני. כל הפסוק הזה מדבר על מעמד הר סיני. רבי יוחנן פתח לה בסיני. והנה באר בשדה זו סיני, והנה שלושה עדרי צאן רובצים עליה, זה כהנים לוויים וישראלים. כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים שמשם שמעו את עשרת הדיברות, והאבן גדולה זו השכינה, ונאספו שם כל העדרים. רבי שמעון בן יהודה איש כפר עכו אמר, משום רבי שמואל, אילו היו ישראל חסרים אחד, לא היו מקבלים את התורה. אם עם ישראל היה חסר לו אחד, התורה לא הייתה ניתנת. התורה ניתנת אך ורק ב-60 ריבו. טוב, אותו דבר תמצאו במחילתא, על הפסוק, כי ביום השלישי ירד השם לעיני כל העם על הר סיני. אומר רש"י, מה הפירוש דבר לעיני כל העם? מכאן שלא היו עליהם סומים, כולם ראו את מעמד הר סיני. אומרים חז"ל במחילתא, לעיני כל ישראל מלמד שאם היו חסרים אחד, התורה לא הייתה ניתנת. מתי התורה ניתנת? כשאנחנו 60 ריבו, נפלא ביותר. מה כתוב כאן? אם חסר אחד, 599,999, אין קבלת התורה. אין. רבותיי, פילי פלאות. רש"י הקדוש בפרשת יתרו,
אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תרד למטה ותזהיר את העם, פן יהרסו אל השם לראות ממנו, לראות ונפל מנוריו. ויאמר השם אל משה, רד העד בעם, פן יהרסו אל השם לראות ונפל מנוריו. אומר רש"י, כל מה שיפול מהם, ואפילו יחידי, חשוב אצלי כרב. אם יפול אחד, נחשב שמתו 100,000. למה? מת אחד, למה 100,000? נכון, יהודי שווה 100,000 ערבים. אבל מה מונח כאן בעניין הזה? אם יפול אחד, יפול אחד, מה זה, מה מונח כאן? מה התשובה? תשובה פשוטה מאוד. אם אתה אומר שאם היה חסר אחד למעמד הר סיני, מעמד הר סיני לא היה מתקבל, אז מה? אז אין מעמד הר סיני. אומר הקדוש ברוך הוא, תזהיר אותם. למה? אם אחד יטפס למעלה והוא מת, חסר במניין של 60 ריבו. אם חסר במניין 60 ריבו, אין מעמד הר סיני. פירוש הדבר, לכן הוא אומר, אם נפל מנו אחד, כאילו נפל מנו הרבה, אז כמה צריך למעמד הר סיני? 60 ריבו. נפלא ביותר. שואל על ידי משה במדרש, ואם היה 599,999, לא טוב. לא, דווקא 60 ריבו. אומר, למה, מה רע? אחד פחות. למה הוא שואל את זה? כי כשעם ישראל יצא ממצרים, הוא לא היה 600,000. כמה הם היו? אומרת התורה, וייסעו בני ישראל מרמסי סוכותה, כ-600,000. רגלי גברים לבד מטף. נו, אז כמה הם היו? היה חסר. נו, בסדר, אז יהיו כ-600,000. מה קרה? צריכים להיות 600,000? אז יהיה אחד פחות, מה קרה? חז"ל הקדושים, בפרקי דרב לזר, פרק ל"ט, שואלים חז"ל, מה זה כ? מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע כמה היה? מה זה כ? למה אני אומר כ? כי מצאנו מקום אחד שכתוב בנביא כ. איפה מצאנו? במלחמת האי כתבו שמתו כ-36. שואלת הגמרא, מה זה כ-36? או 35, מה זה כ-36? מה אומרים חז"ל כ-36? מת אחד ששקול כנגד רובה של סנהדרין. סנהדרין 70, אחד, תשמע, מי זה? זה אומרת הגמרא, זה יאיר במנשה כששקול כנגד רובה של סנהדרין. לכן כתוב כ... סימן שמה? אחד היה חסר, רק הוא שקול כנגד 30. אם כתוב כ-600,000, סימן שכמה חסר? אחד. מי היה חסר? היה 599,999. אז מי השלים ל-600,000? הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא השלים למניין הזה. למה? הוא הבטיח ליעקב אבינו, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי הלכה גם עלו, אז היה 599,999, והקדוש ברוך הוא הוסיף למניין הזה. נו, נשאלת השאלה, אז בסדר גמור. אז יהיה במניין הזה, יהיה 599,999, והקדוש ברוך הוא ישלים במניין. מה, למה צריך להיות 600,000? תיזהרו שלא ימות אחד, אם מת אחד, אין מעמד הר סיני. יהיה חסר אחד, הקדוש ברוך הוא ישלים. מה קרה? מה הרע שיש מסביב ל-600,000? מה זה המספר הקדוש הזה, 600,000? תפתחו קליוקו, הקליוקו בפרשת פנחס, לאחר שמתו במגפה 24,000, במגפה בחטא השיטים, מתו משבט שמעון 24,000, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, שאו את ראש כל עדה בני ישראל מבין 20 שנה ומעלה לבית אבותם. אומר הקליוקור שם במקום, צורך מספר זה עכשיו כדי להודיע, שאף על פי שנפלו 24,000, נשארו 60 ריבו. כי אין אוכלוסה שלמה, כי אם כשיש לה 60 ריבו. אוכלוסה שלמה, מתי עם ישראל נקראים שלמים? שיש להם 60 ריבו. רבותיי, גם אם ישראל יהיה כחול אשר השפת הים, גם אם עם ישראל יהיה מה שנקרא ככוכבי השמיים לרוב, יהיו 10 מיליארד, אבל השורש שלהם הוא תמיד 60 ריבו. ולכן אומרת הגמרא במסכת ברכות דף נ"ח, אם אדם רואה 60 ריבו, מה הוא מברך? ברוך חכם מרזים. יוצא שהמספר הוא תמיד 60 ריבו, זה המספר. רבותיי, מה מונח כאן במספר הזה 60 ריבו? תראו דבר פלא. במדרש רבה, בפרשה ע"ד, אותו פרשה, אותו פרשת ויצא, אבל בסוף, ויעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוקים, ויאמר יעקב, כאשר העם מחנה אלוקים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים. שואל המדרש, כמה מלאכים היו חלים ומרקדים לפני יעקב אבינו בכניסתו לארץ? כמה מלאכים? יעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוקים, כמה באו? רבונה בשם רבי אבו אמר, 60 ריבו מלאכים. בן פורת יוסף, 600,000 מלאכים קיבלו אותו. עדה עוד הכתיב, ויאמר יעקב, כאשר העם מחנה אלוקים, ואין שכינה שורה פחות מ-60 ריבו. אין השראת שכינה פחות מ-60 ריבו. דברי המדרש, יבאו לפניו 60 ריבו מלאכים, כי אין שכינה שורה פחות מ-60 ריבו. עד כאן המדרש בקטע הראשון.
שואל היפה תואר, ולמה באו 60 ריבו? מה הסיבה? אומר היפה תואר, סיבה פשוטה מאוד. אתה יודע למה? לרמז ליעקב אבינו את מספר הילדים שעתידים לצאת ממנו. אתה הולך לבוא לארץ ישראל, כמה אתה מונה עכשיו? 12 שבטים. אז תדע לך, בעזרת השם, עוד יהיו לך יוסף השם עליך ככם אלה פעמים, עוד אתה תראה 60 ריבו מהצאצאים שלך. זה הבשורה שמונחת, כך כותב הספר יפה תואר שם על המדרש. רבותיי, בעזרת השם בעוד שבועיים, פרשת בא לא יסחו, נקרא פסוק שאמרנו אותו היום כשהחזרנו את ספר התורה להיכל, ובנוחו יאמר, שוב השם, רבבות אלפי ישראל, אומרים חז"ל בגמרא במסכת יבמות, אומרת הגמרא, מה זה שוב השם רבבות אלפי ישראל? אומרת הגמרא, אין השכינה שורה פחות מ-22,000. 22,000, שנאמר שוב השם רבבות אלפי ישראל. כמה זה רבבות? 20,000. כמה זה אלפי? 2,000. לומר לך שהשכינה שורה רק ב-22,000. אומרת הגמרא שם במסכת יבמות סמר ג' מגיד שאין השכינה שורה בישראל פחותים מ-2,000 ו-2 רבבות. אומרת הגמרא, הרי שהיו ישראל 2,000 ו-2 רבבות, חסר אחד, וזה לא עסק בפריה וריביה, נמצא שגורם לשכינה שיסתלק מישראל. אז כמה שורה שכינה? ב-22,000. נו רבותיי, 22,000, אמרת לפני רגע מדרש, מה אומר המדרש? 600,000, אז תחליט, ב-600,000 או 22,000, מה מונח כאן? סתם במאמר מוסגר, ראיתי פעם בשם הבן איש חי, זכותו תגן עלינו, אני לא זוכר איפה ראיתי את זה, הוא אומר שכל יהודי, הוא בא לבאר מה שכתוב, איש ואישה זכו, שכינה שרויה ביניהם. שואל הבן איש חי, איך יכול להיות שכינה שרויה ביניהם? הרי כתוב במדרש שאין שכינה שרויה פחות מ-22,000, לא? נו, אז איך יכול להיות ששכינה שורה? כך הוא שואל. והתשובה שלו אומר, תסתכל בשיר של בגעים. זה יושב בסתר עליון בצי שדה התלונן, נכון? מה כתוב בפסוק? יפול מצדך 1,000, ורבבה ממניך אליך לא ייגש. פעם אמר לי מישהו שהוא תמיד שהוא ממלא, הוא מלא לוטו, אז הוא אומר, יפול מצדך 1,000, ורבבה ממניך אליך לא ייגש, כי אף פעם הוא לא זכה. אז זה תמיד הוא אומר, נופל מכל הצדדים שלו, הוא אף פעם לא זוכר. טוב. יפול מצדך 1,000 ובבא מניך, מה כתוב כאן? כי מלאכה ויצווה לך, לשמורך בכל דרכיך. כמה מלאכים שומרים אותך בדרך? אומר לנו דוד המלך, 11,000 מלאכים. יפול מצדך 1,000 ובבא ממניך אליך לא ייגש. אז אם לך יש 11,000 מלאכים, כמה יש לרבנית שאיתך? גם 11,000, אז כמה אתם ביחד? 22,000, אומר לנו הבן איש חי, לכן אין השכינה שרויה, איש ואישה מתחתים, כי כל אחד יש 11,000 מלאכים, הוא 11, אני רק לא יודע איפה הם נכנסים, בתוך חניון, בחדר של 30 מטר, נכנסים 22,000 מלאכים, אבל כנראה שיש מקום, בבני ברק יש ברכה, בעירו של רבי עקיבא. טוב, בכל אופן, אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. אז תחליטו רבותיי, כמה יש? 22,000 השראת שכינה או 60 ריבו השראת שכינה? בכמה יש השראת שכינה? המדרש אומר אין שכינה פחות מ-60,000. אם יחסר אחד הקדוש ברוך הוא מבטל מעמד הר סיני. וכאן כתוב 22,000, באים מפרשים ושואלים שאלה עצומה. נגיד שחסר אחד מ-60 ריבו. אם חסר אחד מ-60 ריבו, יש לך 27 פעמים 22,000. אז יהיה לך 22,000 השראת שכינה. 27 פעמים השראת שכינה. למה? כי אם אתה אומר שבכל 22,000 יש השראת שכינה, אם חסר אחד מ-60 ריבו אין השראת שכינה, אז אין השראת שכינה של 60 ריבו. אבל בתוך 60 ריבו כמה נכנס לך? 22,000? 27 פעמים! אז יהיה לך 27 פעמים השראת שכינה של 22,000. רבותיי, מה משמע? סימן שיש כאן מהלך מיוחד. יש 60 ריבו... אתה צריך את הפעם הראשונה, אתה צריך לרדת ב-600,000. טוב, מי אמר לך? אתה רואה כשיצאו ממצרים לא היו במספר הזה. היו רק 600,000, ירדו למצרים, הקדוש ברוך הוא ירד איתם ב-70 נפש, גם כתוב בחז"ל שהיה חסר אחד, והקדוש ברוך הוא השלים את זה, אתה רואה שיש גם עניין ב-70, השאלה הזאת, שאלת אור החיים הקדוש, לא ניכנס לזה, אלה הדברים שכתובים כאן. טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה, מתקרבים בעזרת השם לחג השבועות, כנראה שכולם כבר מוכנים לקראת את הגבינה, אני מתאר שכבר קניתם בסייעתא דשמיא. טוב, מה שנוגע אלינו, אנחנו רוצים לשאול שאלה מאוד פשוטה, שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, כמה מלאכים הוא ירד? 22,000, מאיפה אתה יודע? שנאמר, מה כתוב בפסוק? רכב אלוקים ריבותיים, אלפי שינן, תהילים סמכת, מה זה רכב אלוקים ריבותיים? המרכבה של הקדוש ברוך הוא מתניידת על ידי ריבותיים, שתי רבבות ושתי אלפים. אז הקדוש ברוך הוא ירד עם 22,000 מלאכים. יפה, כמה מלאכים באו לשמור על עם ישראל, כמה היו?
לפי השקט אתם עוד יושנים מחג השבועות אז, נראה לי. כמה היו? אומרת הגמרא, שם בזפחת, אומרת הגמרא, ברגע שהקדימו עם ישראל, נייסה ונשמע, הקדוש ברוך הוא שלח 60 ריבו מלאכים עם שני כתרים, אחד כנגד נייסה ואחד כנגד נשמע. אז כמה מלאכים ירדו? 60 ריבו, 600 אלף, נפלא ביותר. אני רוצה לשאול, כמה מנוע זה עם ישראל? 600 אלף בדיוק? בדיוק 600 אלף, נכון? זה על פי החשבון הזה. סיוון, אייר, תמוז, אב, אלול, תשרי, חצי שנה, הם 603,550. התרבו ב-3,550. אני רוצה לשאול שאלה, בחור בן 19 שאמר נעשה ונשמע, לא מגיע לו שני כתרים? אדם בן 61, זהו, מחקת אותו, לא מגיע לו איזה כתר קטן לפחות, לא אמרתי גדול, אבל בקטנה, תן לו משהו, אמר נעשה ונשמע. לא! אז כנים והצעירים לא מקבלים כתרים, רק אלה בני 20 עד 60. מה קרה? לא מגיע להם איזה כתרון קטן? מה קרה? לא אמרתי גדול, אבל בקטנה, טוב. המגיע חג השבועות, תעבדו על זה כל הלילה, אולי לכם תשובה. מה שנוגע אלינו, רבותיי, ירדו 60 ריבו מלאכים, ו-60 ריבו מלאכים הורידו כל אחד שני כתרים. מה ירד כאן? 22 אלף זה במליאה של הקדוש ברוך הוא, ו-60 ריבו זה המלאכים שהקדוש ברוך הוא לא שורש שכינתו, פחות מ-60 ריבו. מה מונח כאן? כדי להבין מה מונח כאן, עוד 2-3 שאלות, ובזה סגרנו את כל הדברים ביחד בסייעתא דשמיא. מופיע בספר דברי היומים, דברי היומים א' פרק כ"ד פסוק ו', ויכתבם שמעיה בנתנאל הסופר מן הלוי לפני המלך והשרים. אומר המדרש, ויקרא באלף ג', כל הפסוק הזה מדבר על מוישה רבינו. הפסוק הזה כל כולו בדברי היומים מדבר על מוישה רבינו. כתוב בפסוק, ויכתבם שמעיה, ששמע אל את תפילתו, ויחל משה את פני השם אלוקיו, הרף ממני ואשמידם ואשא אותך, ויחל משה נעשה אכילו, אומרת הגמרא. משה רבנו נהיה חולה וביטל את הגזרה. בן נתנאל, שניתנה תורה מיודוי של הקדוש ברוך הוא ליודוי של מוישה, הסופר שהיה סופרן של ישראל, מן הלוי שהיה בשבט לוי, לפני המלך והשרים, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בדינו. רבותיי, הסופר שהיה סופר את ישראל, מי שסופר את ישראל קוראים לו סופר? למי קוראים סופר? למי חז"ל קוראים סופרים? למי? סופר סתם, לא? סופר סתם נקרא בשם סופר. מי שסופר אנשים, איך קוראים לו? מונה, פוקד, לא חסרים שמות. סופר שהיה סופרם של ישראל. השם של מוישה רבינו סופר כי הוא ספר את ישראל. מה החגיגה הגדולה שהוא ספר את ישראל, לכן הוא מקבל תואר הסופר? זה השם שלו. טוב, רבותיי, מופיע פעם נוספת בתרגום. התרגום נמצא בפרשת וזוי סברוכו, כי שם חלקת מחוקק ספון, אומר התרגום, ספרה רבה די ישראל. ספרה רבה די ישראל, זה מוישה רבינו, ספרה רבה, שהוא מה? חלקת מחוקק ספון, זה השם שלו. מה זה השם הזה נקרא בשם סופר? בגמרא, במסכת קידושין, בדף למד, ועוד כמה מקומות, אומרת הגמרא, ולמה נקראו הראשונים סופרים? אתה יודע למה קוראים להם סופרים? לא בגלל שהם כתבו את ספר התורה, אלא היו ספרו את האותיות שבתורה, שהיו אומרים וו דגחון, חציים של אותיות של ספר תורה, דרוש דרש, חציים של תיבות, והתגלח, חציים של פסוקים. אז מצאנו כאן עוד מישהו שנקרא סופר. למי קוראים סופר? למי שסופר אותיות. סופר אותיות נקרא, לא רק סופר סתם, גם סופר אותיות גם הוא נקרא. גמרא בחגיגת תבוא, גמרא בסנהדרין, היה סופר, היה שוקל, היה סופר את המגדלים, שהיו שונים ג' מאות הלכות במגדל הפורח באוויר. יוצא שמה? שהשם סופר ניתן לא למי שסופר מספרים, אלא אדם שסופר אותיות של ספר תורה, למרות שהוא לא כתב אותם, מקבל את השם סופר. רבותיי, מה המיוחד בשם הזה סופר? עוד שאלה אחת בעזרת השם, ונתחיל לסגור פינות. גמרא בשבס קופי, גמרא במועד קוט מחפי, העומד על המת בשעת יציאת נשמה חייב לקרוע. אדם שנמצא ליד אדם שהוציא את נשמתו, החזיר את נשמתו ליוצרה, צריך לעשות קריאה. לא, למרות שהוא לא בן משפחה שלו, צריך לקרוע קריאה. למה? למה זה דומה? לספר תורה שנשרף. ספר תורה שנשרף, אתה קורא קריאה? אותו דבר גם כאן, אומר רש"י, אף נשמת ישראל הנתלה דומה שאין לך ריק שבישראל שאין בו תורה ומצוות. רבותיי, למדנו כאן הלכה, אדם שמסתלק מן העולם צריך לקרוא הקריאה. אם כך היום פוסקים או לא פוסקים ככה, ראיתי שכאלה שאומרים שהיום זה לא ככה.
למה היום זה לא ככה? למרות שזה הלוכה, למה זה לא ככה? כי אם אתה תגיד לכל אחד בבית חולים שיבוא רגע יציאת נשמה, כל יום הוא קורא שלוש חולצות, או תלך למישהו בעצולה או בזקה, וכל אחד שנמצא ביציאת נשמה, אז כל יום הוא יבוא הביתה עם חולצה קרועה, נגמר הסיפור. אז לכן, כדי שלא יימנעו מלהיות ביציאת נשמה, אז לא נוהגים את המנהג הזה. אבל אחד שהוא בטח נמצא מעת לעת, זה לא דבר שהוא רואה את זה באופן תדיר, ודאי שיש עניין לקרוע, זה מה שכתוב כאן. טוב, רבותיי, נחזור לשורה של רבי שמשון רפאל הירש, ובעזרת השם נתחיל לסגור את הקצוות. אומר רבי שמשון רפאל הירש, כל המפקד הזה סביב לתורה. אתה שואל אותי מה יש במפקד הזה? במדבר סינה באוהל מועד, הוא המקום הזה שנעשה לעניין התורה ומצוותיה. בא באר מוישה מאוז'רוב בפרשת השבוע ואומר דבר נפלא ביותר. חז"ל הקדושים, רש"י מביא את תחילת פרשת בראשית, אומר רש"י, בראשית בור אלוקים את השמיים וסורץ, התורה נבראה בשביל ישראל, העולם נברא בשביל ישראל שנקראו ראשית, והעולם נברא בשביל התוירו שנקראות ראשית. אומרת הגמרא, ואין ראשית אל התוירו שנאמר השם קנני ראשית דרכו, ואין ראשית אל הישראל שנאמר קודש ישראל השם ראשית תבואתה. מביא המדרש הלאה, לא באותו מקום, רב ברכי אומר, לא נברא עולם אלא בזכותו של מוישה, גם הוא נקרא ראשית, שנאמר והיה ראשית לא, כי שם חלקת מחוקק ספון. שואל הבאר מוישה מאוז'רוב, מה המכנה המשותף של מוישה, של התוירו ושל ישראל? אורייתא קודשא בריך הוא וישראל חד, הבנתי. אבל מה נכנס כאן מוישה? מוישה, אורייתא וישראל, מה החיבור ביניהם? אומר הבאר מוישה מאוז'רוב, המחבר ביניהם הוא 60 ריבו. המספר 60 ריבו הוא החוט המחבר בין שלושתם. איפה? לתורה יש 60 ריבו אותיות, ולישראל יש 60 ריבו אנשים. אמרנו, המניין של עם ישראל הוא 60 ריבו. ולכן הרואה 60 ריבו אומר, יש לו ברכה. מה הברכה? ברוך חכם הרזים, זה המספר. ומוישה רבינו כנגד 60 ריבו. למה מוישה רבינו כנגד 60 ריבו? כתוב במדרש בשיר השירים, פרשה א' או ט"ו. רבי היה יושב ודורש, ונתנמנם הציבור. וכשהוא ביקש לעוררן, אני זוכר שפעם שלחתי מישהו להחליף אותי באיזה שיעור, אחרי זה הוא התלונן, ואמר לי שהוא התחיל לדבר, חצי מהציבור הודה לו על המקום, והשתחווה קדה קלה. אחרי עוד חצי שעה, כולם הודו לו פה אחד, ונשכבו ונרדמו. אמרתו, אל תתרגש, הכל בסדר גמור, יש לך מכנה משותף, בנקודה אחת לרבי ולרבי עקיבא. כי הגמרא אומרת שפעם רבי עקיבא מסר שיעור וכולם ישנו, ופעם אחת רבי מסר שיעור וכולם ישנו. אמרתו, תשמע, בנקודה הזאת של ההרדמה, יש לך נקודה משותפת. הכל בסדר גמור, תהיה רגוע בעניין הזה. תספר את הגמרא, רבי מסר שיעור, והציבור התנמנם. ביקש לעוררם, ביקש לעורר אותם. איך מעוררים אותם? לא מוחאים כפיים. מה אמר להם? רבותיי, ילדה אישה אחת במצרים, 60 ריבו בקרס אחת. אישה אחת במצרים, 60 ריבו. אמרו, מה? זה לא שמענו. שמענו שישה בקרס אחד. נגיד, היה לה תאומים, זה 12. אבל לא שמענו 60 ריבו. היה שם תמיד אחד, ורבי שמואל ורבי יויסי שמואל, לא יודע מה מסיימים אותו, כנראה הוא היחיד שהתעורר מהבורט הזה. לא יודע מה מסיימים אותו. מה זה תלמיד אחד? היה שם הרבה תלמידים, לא? טוב, הוא התעורר, שרבי, מה? אישה אחת ילדה 60 ריבו, אמר לו, כן. מה יאבד כן, מי זאת? אומר לו, זו יוכבת, שילדה את מוישה רבינו ששקול כנגד 60 ריבו. מוישה רבינו ילדה אותו יוכבת, הוא שקול כנגד 60 ריבו. נפלא ביותר. אומר הזויר, בתיקוני זוהר, קוף י' ד' והתפשטותא דמוישה בכל דרה ודרה ובכל צדיק וצדיק. מוישה רבנו יש לו התפשטות בכל דור ודור ובכל צדיק וצדיק. כל צדיק וצדיק יש בו משהו ממוישה רבנו. הוא אומר לרבי יהודה, התפשטותא דילי בבני נש, היית לשיעורה? שאתה אומר שמוישה רבנו מפושט בכל דור ודור. אצל בני אדם זה יש כמות, אם נהיה 20 מיליארד. גם כן מוישה רבנו אצל כל אחד. אומר לאין, עד 60 ריבוי. משה רבינו מפושט עד 60 ריבו. ובגינדה איתמר, לכן עמדנו, ילדה אישה אחת במצרים 60 ריבו, דאו מוישה דאי הוא שוקול כ-60 ריבו מישראל. זה מוישה רבינו ששקול כנגד 60 ריבו. רבותיי, מה המחבר ביניהם? המחבר ביניהם, מוישה רבינו 60 ריבו, ישראל 60 ריבו, ואותיות התורה 60 ריבו. נפלא ביותר. בא קדוש הסלוי, נחזור לשאלה שלו, מה הוא שאל?
כאשר ציווה השם את מוישה ויפקדם במדבר סיני, היה צריך לומר ויפקדם במדבר סיני, כאשר ציווה השם את משה. אומר הקדוש הסלוי, נראה דהנה הקדוש ברוך הוא נוסן התוירו לישראל, ונשמות ישראל הם גוף התוירו, כי ישראל הם 60 ריבו אותיות לתורה, והם כנגד 60 ריבו נשמות ישראל. נמצא שישראל הם התוירו, וכל אחד מישראל הוא אות בתוירו. כל יהודי הוא אות בתוך התורה הקדושה. אז המספר שלך 60 ריבו אותיות לתורה, והמספר של עם ישראל 60 ריבו הוא כנגד אותיות התורה. תשאלו אותי שבתורה יש 304,800, שאלה שיש הרבה פירושים, הרבה תירוצים, לא ניכנס לזה. המספר הוא 60 ריבו, אולי פעם ניתן לזה שיעור. רבותיי, אם ככה, אומר הספר קדוש הסלוי, כאשר ציבו השם את מוישה ויפקדם במדבר סיני, אתה יודע איך משה רבינו למד את התורה? ויפקדם במדבר סיני כשהוא ספר אותם, הוא למד את התורה הקדושה. למה? כי מוישה רבינו חיבר כל יהודי לעוד בספר התורה. הוא בא אליו ואמר לו, אתה א', אתה נמצא בפסוק אברהם שבפרשת לך לך. אתה ב', אתה נמצא במצא ברוך אתה בבואך. אתה ג', אתה נמצא בגדול. אתה הוא נתן לכל אחד את האות שלו. אומר הספר קדוש הסלוי, כאשר ציווה השם את מוישה, כשהוא למד מה ציווה השם את מוישה, איפה הוא למד את זה? ויפקדם במדבר סיני, כשהוא פקד אותם ונתן לכל אחד את האות שלו בספר התורה, בזה הוא למד את התורה הקדושה. אם כך אומר הבר מוישה מאושרוב, זה מה שאומר הזוהר הקדוש, כיוון דאורייתא ומשכן ותוקמה, כיוון שהתורה והמשכן ניתנה התורה, והמשכן הוא קם, בא הקדוש ברוך הוא למפקד חילי דאורייתא, כמה חילי נינו דאורייתא, וכמה חילו נינו משכנה, הקדוש ברוך הוא רצה לדעת כמה חיילים יש בתורה, וכמה במשכן, וכולו הוי כחד ולא מתפרשי דם מן דה, אין הבדל בין התורה לבין עם ישראל, כולו כגוונה דלילה, דה באורייתא ומשכנה לא מתפרשי דם מן דה, ואיזון כחדה, לפי כך כתוב, וידבר השם אל משה במדבר סיני, באוהל מועד, אי באוהל מועד, עמי במדבר סיני, אלא אחד לאורייתא ואחד למשכנה. פירוש הדבר שהמניין של המשכן והמניין של התורה, המניין של בני ישראל במשכן והמניין של התורה הוא אותו משכן. מה המספר? 600,000. מה כתוב כאן? כתוב כאן מקדוש הסלוי, שמה? שני המספרים, אחד זה חילה דאורייתא, המספר של התורה זה 60 ריבו, והמספר של המשכן זה 60 ריבו, האותיות, הכוונה המפקד של עם ישראל, והאותיות של התורה, יש להם חיבור אחד. אומר הספר חסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי, מעיין שני נהר י' א', איך ספרו אותם? הרי אמרת שאסור לספור בן אדם בלי מחצית השקל, איך ספרו אותם כאן? במספר שמות כל זכר לגולגלותם, איך לא נכנס בהם נגב? שואל החסד לאברהם, אסור לספור ככה. לא כתוב בתורה שלחתו ממחצית השקל, לא לקחו להם חרסים, אז איך ספרו אותם? אומר הספר חסד לאברהם, אתה יודע איך ספרו אותם? לאחר שהוקם המשכן, ציבו הקדוש ברוך הוא למוישה, שימנה את אותיות התורה, שהם חילותיו של התפארת, כי התורה שבכתב הוא התפארת, וציווה למנות את בני ישראל שהם חיילי המלכות, ואיך מנה אותם? ומוישה במניין הזה לא מנעם, אלא ספר את אותיות התורה ומצען שווים לבני ישראל. וברגע שגמר את האותיות, ידע שהמניין שלהם הוא 60 ריבו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לו מוישה, אתה היחיד שיודע ש60 ריבו אותיות לתורה. כי ברגע שהוא ספר אותה, מה היה לנו עד עכשיו? רק התחומש במדבר, לא היה יותר. אחרי זה לא נכתב. אבל מוישה רבינו כתוב בחז"ל, שהוא היה בשמיים, הוא קיבל את כל האותיות של התורה. כתוב ברמה מפנו, שבעשרת הדיברות שנשברו, היו כתובים 60 ריבו אותיות היו כתובים שמה. אחרי שנשברו הלוחות, והאותיות פרחו באוויר, אז פרחו משם אותיות, נשאר לנו רק 304,000. איפה השאר? הוא מדבר על זה בהרחבה גדולה. אבל מוישה רבינו שהיה במרום לפני שנשתברו הלוחות, הוא ידע את כל ה-600 אותיות. אומר הספר חסד לאברהם, עברו לפני משה, אומר הרמב"ן אחד אחד, והוא אמר להם אחד אחד, הוא ברך אותם, מה הוא אמר להם? איך קוראים לך יחזקאל? אתה היוד שלך נמצא בשם יצחק. יצחק זה השם שלך, נפלא ביותר, אתה שם נמצא. איך קוראים לך? דוד. אתה דוד, האות שלך נמצאת בדור לדור. מלחמה להשם במלאק, דור הראשון שלך, נפלא. איך קוראים לך? קוראים לך צבי, יפה מאוד. אתה נמצא באות צדיק, וככה הוא נתן לכל אחד ואחד את האות שלו, הוא ספר לא את האנשים, אומר הספר חסד לאברהם, ממה הוא ספר? את האותיות של התורה.
ומכאן מצאם שווים, והיו הם במספר של 60 ריבו, ובעבור שנמנו באותיות התורה, לא שלט בהם עין הרע במספר הזה, והבעיה של עין הרע, לא ספרו את האנשים, אלא ספרו את האותיות של התורה, ומה עשו? חברו את האותיות של התורה למספר האנשים, מה תעשה עם ה-3,550 העוטפים? לא ניכנס את זה עכשיו, אבל זה מה שכתוב בדברי המפרשים. אומר המאור עיניים, מצ'רנוביל פרשס חוקס, אומר האומר עיניים, ידוע שיש 60 ריבו אותיות לתורה, וכנגדם יש 60 ריבו שורשי נשמות, ואף שיש בישראל כהנה וכהנה, העיקר הוא ה-60 ריבו שורשים, והמותר מהם חילוק הניצוצות. יכול להיות שאנחנו נהיה 20 מיליארד, אבל העיקר השורשים זה 600,000. זה כמו עץ גדול, שמנו יוצאים ענפים וענפי ענפים, ועולים למעלה, זה הכל שורשי נשמות, אבל מאיפה הם יוצאים? מ-60 ריבו. וכל אחד מישראל יש לו עוד בתורה, ואורייתא וקודש בריך הוא חד, וחלק אלוקה שבקרב האדם הוא ממש אותו האות שמשם שורש נשמתו. ופרשת ויסחנון כותב עוד, ונודע ששורש כלל ישראל הם 60 ריבו שורשי נשמות, אף שהם יותר כהנה וכהנה, מכל מקום ומחמת התחלקות השורשים לניצוצות, אבל עיקרם הוא 60 ריבו כמניין אותיות התורה. אומר המאור עיניים והתוירו, יש ברמח מצוות עשה ושסה לא תעשה, כך בנשמה הרוחנית. יש רמח איברים ושסה גידים, וכן בלבוש הגשמי יש רמח איברים ושסה גידים, וחוזה משורש שהוא התורה, לכך נאמר, זאת התורה, אדם כי ימות בועל. זאת התורה, התורה שהיא 60 ריבו, אותיות, אדם. היא נמצאת בתוך הבני אדם, בתוך עם ישראל 60 ריבו. אם ככה אומר רבי משה מאוז'רו, ואותו דבר אומר המאור עיניים, לכן אם חסר אות אחת בספר התורה, אומרת הגמרא, הספר תורה פסול. אם חסר אות אחת בספר התורה, הספר תורה פסול. אומר הספר, מאור עיניים, ממילא תבין, שאם אתה חסר לך אדם אחד מסתלק מן העולם, אז חסרה אות מספר התורה. לכן אומרת הגמרא שמה, שאם אתה עומד על המת בשעת יציאת נשמה, אתה קורא הקריאה, למה? כדין ספר תורה שנשרף. אם ככה נוכל להבין למה זה. אומר עיניים, לכן אמרו, כל המציל נפש אחת, כאילו קיים עולם מלא, וכל המאבד נפש אחת, כאילו איבד עולם מלא. אותו דבר תמצאו בנפש החיים, אומר את אותו יסוד. אומר הנפש החיים, בראשית בורא אלוקים בשביל התורה שנקראו ראשית, ובשביל ישראל שנקראו ראשית. ואמרו חז"ל במועד קוטן דף חפי, העומד על המת בשעת יציאת נשמה, חייב לקרוע, הלמה הדבר דומה לרואה ספר תורה שנשרף, שקדושת נשמת כל אחד מישראל, הוא קדושת ספר תורה ממש. ולכן המשילו את התלמיד חוכם לארון הברית, ותלמיד חוכם ששכח תלמודו לשברי לוחות. עד כאן הדברים. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין. אומר על ידי משה, עכשיו תבין טוב מאוד, אם היה חסר אחד מ-60 ריבו, התורה לא הייתה ניתנת. שאלת למה התורה לא יכולה להינתן? אז יהיה 599, הקדוש ברוך הוא ישלים. אומר לא, אם חסר לך אות אחת בספר התורה, ספר התורה פסול, לכן חייבים להיות במניין במים הדר סיני, דווקא 60 ריבו, כנגד מה? כנגד 60 ריבו אותיות. רבותיי, מאיפה יוצאים ה-60 ריבו אותיות? איך כותבים את ה-60 ריבו אותיות? את ה-60 ריבו אותיות כותבים על ידי 22 אותיות. אומרים חז"ל, נגילה ונשמחה בך. מה זה בך? אומרים חז"ל, בכבד אותיות שכתבת לנו בתורה, בך בגימטריה 22. ב' זה 2, חף זה 20, 22 אותיות. שואל הבר מוישה מאוז'רוב, שכתבת לנו בתורה? שכתבת בתורה, מה זה לנו? הוא אומר, הרי שכתבת את התורה ב-22 אותיות, זה לנו, למה? כמו שבתורה יש 60 ריבו אותיות, ככה יש לעם ישראל 60 ריבו נשמות. פירוש דבר, כתבת לנו, לכל יהודי יש עוד בספר התורה, אז כתבת לנו בתורה, אנחנו כתובים בתוך התורה הקדושה. אם ככה רבותיי, יוצא שהמניין של האותיות של ספר תורה, כמה זה? 60 ריבו, כנגד 60 ריבו נשמות של עם ישראל. איך כתבו אותם? ב-22 אותיות. 22 זה השורש לכתיבת ה-60 ריבו אותיות. אז הקדוש ברוך הוא שהוא יורד על הר סיני, עם כמה הוא יורד? עם 22 אלף מלאכים, שנאמר רכב אלוקים ריבותיי עם אלפי שינן,
למה הוא יורד עם 22 אלף מלאכים? אתה יודע למה? כנגד 22 אותיות שבהם נכתבה התורה. אתה שואל למה צריך 60 ריבו? כי בתורה הקדושה יש לך 60 ריבו אותיות. יוצא שמיים עד הר סיני. 22 אלף מלאכים אלה 22 שורשי האותיות. 60 ריבו עם ישראל עם 60 ריבו מלאכים אלה 60 ריבו אותיות של ספר התורה. עד כאן מצאנו דבר נפלא ביותר. אם ככה רבותיי, לאחר היסוד הנפלא הזה, נוכל ללכת להסבר נוסף. בא מגלה המוקויס ושואל שאלה מאוד יפה. עם ישראל, הפסוק בדברי הימים קורא למוישה רבינו סופר. מה הוא סופר? משה רבינו ספר את ישראל. אמרנו שסופר זה לא הכוונה למה? זה לא הכוונה לסופר שסופר את עם ישראל. סופר סתם, או סופר שסופר את האותיות של התורה. משה רבינו לא ספר את עם ישראל ולכן הוא נקרא סופר. מה איפה הוא נקרא סופר? אתה יודע איפה הוא נקרא סופר? הוא נקרא סופר בגלל שהוא ספר את האותיות של התורה. כמו שאומרת הגמרא בקידוש דף למד, הראשונים היו נקראים סופרים שהיו סופרים כל אותיות שבתורה. אז השם שלו סופר בגלל זה. אם ככה יוצא שמשה רבינו נקרא בשם סופר, כי הוא מנה את בני ישראל. עכשיו אתם מבינים מה ההבדל בין המפקד הראשון לבין המפקד השני. המפקד הראשון למפקד השני, בראשון ספרו מה? ספרו מחציות שקל. כאן משה רבינו לקח עוד בספר התורה ואמר, אתה יעקב, ביות של יעקב. אתה יחזקאל, ביות של יצחוק. אתה דוד, נמצא בדור ודור. כל אחד הוא נתן לו עוד בספר התורה. אומר הספר שמן ראש, עכשיו אתה מבין למה עברו כל אחד לפני מוישה? אומר הרמב"ן, עברו לפני מוישה, ומה אמר להם מוישה? נתן את עיניהם בכל אחד ואחד, והכיר בכל אחד ואחד איפה האות שלו. ויוד והכיר כל אחד איפה האות שלו, אומר, אתה, אני רואה על הפנים שלך איפה האות שלך נמצאת. נפלא ביותר. המעניין הוא שהרי הקדוש כותב, כך מובא בשחל התורה, נוהגים כך נפסק להלוכה, בשעה שמקביעים את ספר התורה, כל אחד ניגש לראות מה כתוב שם באותיות. כותב השחל התורה, למה עושים את זה? הוא אומר, אולי יזדמן לך לראות את האור של המילה, המילה שלך, ואז יושפע עליך שפע עצום מספר התורה, כי אתה תראה את האות שלך. ולכן אומר, ניגשים לראות ומסתכלים באותיות. למה? כי יש שם 60 ריבו אותיות. אולי האות שלך, אתה תראה אותה, נמצאת בפרשת במדבור, מתחילה. וידבר השם אל מוישה במדבר סיני, קוראים לך ברוך, אולי אתה קשור לבמדבור, תרוץ מהר לראות, שעושים את ההגבל, לראות שאתה נמצא שם בפנים. אם אתה נמצא, קוראים לך דוד, תסתכל, אולי אתה נמצא בדלת של במדבור, קוראים לך משה, אולי במם של במדבור, ואם קוראים לך רובן, אולי אתה ברי של במדבור, תיגש תראה, אולי תראה, כותב השח, ועל ידי זה יקבל את כל הניצוצות, כותב השח. אם ככה רבותיי, רק משה רבינו, שידע את כל האותיות שבתורה, כי הוא היה למעלה, והקדוש ברוך הוא נתן לו את כל אותיות התורה, רק מוישה רבינו יכל לומר איזה אות למי שייך. לכן משה רבינו נקרא סופר, למה? כי הוא ספר אותיות. רבותיי, מאיפה משה רבינו הכיר את הנשמות של ישראל? הבנתי. הוא הכיר את מה? הוא הכיר את האותיות, אבל מאיפה הוא הכיר את הנשמות של ישראל? משה רבינו הגיע כשעם ישראל היה כבר במצרים בשנה האחרונה לפני צאתם. מאיפה הוא ידע את הנשמות של עם ישראל? שאלת המגלה המוקס פרשת ואסחנון, עוד קופי וב. כותב המגלה המוקס, רבותיי, לקרוא ולהתרגש מכל מילה שלו. איתה במשנה במסכת שקולים. באחד באודור משמיעים על השקולים. באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכליים. כותב המגלה המוקס, רבותיי, אנחנו מסיימים. באחד באדר למעלה, מתחילים האותיות להתנוצץ ברקיע. לפי שבאותו פרק התחילה להתנוצץ נשמתו של מוישה רבינו, שהיא כלולה מ-60 ריבו. מוישה רבינו נולד בזין אודו, בראש חודש אדר התחילו לנוצא את האותיות. איזה אותיות? למה? כי מוישה רבינו, מה יש לו? את כל ה-60 ריבו אותיות. שכן מוישה רבינו כלול מ-60 ריבו נשמות ישראל. אמרנו שהמדרש אומר, עתידה אישה שילדה מה? 60 ריבו בקרס אחד. מי זה 60 ריבו? מוישה רבינו ששקול כנגד 60 ריבו. אומר המגל המוקס, הוא לא שקול, 60 ריבו נשמות ישראל נמצאים בו. מאיפה אני לוקח את זה? פסוק בפרשת בעלות, שהוא נקרא בעזרת השם עוד שבועיים. ויאמר משה, 600 אלף רגלי, העם אשר אנוכי בקרבו. אומר מוישה רבינו, 600 אלף רגלי העם, אשר אנוכי, אני מוישה, נמצא בכל אחד ואחד. אז אם מוישה רבינו נמצא בכל אחד ואחד,
אז משה רבינו אמר, או רב יחזקאל, אני יודע איפה אתה נמצא, אתה נמצא ביוד של יעקב, או ראובן, אתה נמצא במדבור, מוישה, מאיפה אתה יודע? הוא אומר, אתה נמצא אצלי ואני יודע איזה אות אתה קשור, זה מה שמונח כאן. כותב המגלה המוקויס, כי לכל אחד מישראל יש נשמה שלו, אות אחת מ-60 ריבו אותיות. על פי זה, הבן שלו, רב שלוימה, כותב שמה, בשם אבא שלו, יש שמה הגעה בצד. איתה בגמרה בחולין, קוף למתת. אין לנו את הזמן לקרוא את כל הגמרה הזאת. אומרת הגמרה, אסתר מן התורה מניין, מרדכה מן התורה מניין, אמן מן התורה מניין, מוישה מן התורה מניין. מה אתה מחפש את אסתר? מה אתה מחפש את אסתר? איפה רות? מה אתה מחפש את אסתר? למה אתה מחפש דווקא את אסתר? למה אתה מחפש דווקא את מרדכי? מה אתה מחפש את אומון? איפה נבוכדנצר? טוב, שאלות שצריך לעמוד עליהן. דבר אחד, מוישה מן התורה או מניין? הבנתי מרדכי, אתה מחפש אותו. מרדכי לא נמצא בזמן התורה, אתה מחפש אותו בתורה. את מוישה אתה מחפש? מפרשה שמוישה, מוישה רבי נולד, עד לעיני כל ישראל, נמצא מוישה רבינו, חוץ מפרשה תצווה, שהוא אמר מחיין אינו מספרכו. אבל מה אתה שואל איפה הוא נמצא? אומרת הגמרא, איפה נמצא מוישה רבינו לפני שהיה מוישה רבינו? איפה היה מוישה רבינו לפני שהיה מוישה רבינו? שנאמר, בשגם ובשר, בשגם ובשר. מה זה בשגם ובשר? בשגם ובשר, מה זה? בשגם בגימטריה מוישה. יופי, זה הגימטריה שלו. מוישה, 345, גימטריה בשגם. נפלא ביותר. אומר המגלה המוקס, לא זו הייתה השאלה של הגמרא. מוישה מן התוירו מניין, מאן אני יודע שכל התוירו, 60 ריבו אותיות, נמצאים בתוך מוישה. מה אמרת לי? אמרת לי שמה? שמוישה רבינו בנוי ממה? מ-60 ריבו נשמות, ועתידה אישה אחת שתלד במצרים, 60 ריבו, מי זאת הייתה זו יוכבת שילדה את מוישה? סימן שבמוישה רבינו מה יש? 60 ריבו נשמות, והנשמות האלה אמרת לי שהן קשורות לתורה, שכל נשמה קשורה לאות, אם כל נשמה קשורה לאות, סימן שמוישה רבינו יש 60 ריבו אותיות, ומה יש לו? 60 ריבו אותיות של התורה, גם זה נמצא פה. שואת הגמרא, מוישה מן התוירו, מאיפה אתה לוקח שמוישה נמצא בתוך התוירו? מאיפה לקחת לי את זה? אתה אומר שמוישה רבינו יש לו 60 ריבו נשמות, אבל מאיפה אתה לוקח שמוישה מן התוירו, שהוא נמצא בתוך התורה 60 ריבו? אומרת התורה בשגם ובשר. אומר המגלה המוקס, רש"י כותב בשגם זה מוישה. בשביל מה צריך להביא בשגם ובשר? צריך טוב בשגם. אומר המגלה המוקס, בשגם ובשר, בשגם גימטריה 345, הוא בגימטריה 12, בשר 502. כמה יש בסך הכל? 859. גימטריה 60 ריבו, 859. שואלת הגמרא, מוישה מן התוירו מניין? איפה נמצא מוישה רבינו? בשגם ובשר, שם נמצאים 60 ריבו אותיות, 60 ריבו נשמות ישראל. וזה שאלת הגמרא, בשגם ובשר. אומר המגלה מוקס, ובזה סיימנו בסייעתא דשמיא. תוירו ציבו לנו מוישה מוירושו קילוס יעקב. מה זה? משה מ-60 ריבו. הוא מה? מוישה נתן לעם ישראל את התוירו ש-60 ריבו אותיות. לכן רק מוישה רבינו ששקול מ-60 ריבו נשמות ישראל יכול להנחיל לעם ישראל את התורה שכוללת 60 ריבו אותיות. מי יכול להנחיל אותה? מוישה שכלול מ-60 ריבו נשמות. ציבו לנו מוישה תוירו שכלולה מ-60 ריבו אותיות. ולכן אומרת התורה בפרשת ויצחנון, וזוי שא תוירו אשר שא מוישה לפני בני ישראל, וזוי שא תוירו ש-60 ריבו, אשר שא מוישה שכלול מ-60 ריבו, אשר אותיות, אותיות 60 ריבו, אשר שא משה, אומר המגלה המוקס, אותיות 60 ריבו, לפני בני ישראל, שהם גם הם 60 ריבו. אם ככה למדנו רבותיי, שהמניין שמופיע כאן בפרשת במדבור, איזה מניין זה? זה מניין שמונים אותם לפי האותיות של ספר התורה. אם אתה מונה אותם לפי האותיות של ספר התורה, מנו! המניין הזה, כותב לנו רב שמשון רפאל הירש, זה מניון של תוירו. איך מונים אותם? אומר לנו החסד לאברהם, מנו את אותיות ספר התורה והצמידו לכל יהודי את האות שלו. אם ככה אתה מבין מה פירוש הדבר באותות לבית אבותם, מה אומר המדרש פליאה, מה זה באותות? אל תקריא באותות, אלא באותיות. פירוש הדבר שכל אחד קיבל את האות שלו. אם ככה בסייעתא דשמיא, עכשיו אתם מבינים למה צריכים לקרוא את פרשת במדבור לפני חג השבועות. למה? אתה הולך לקבל את התורה,
בעזרת השם, ביום שישי בבוקר בעלות השחת תקבל את התורה, תדע לך, אתה דוד, יחזקאל, משה, אברהם, ראובן, כל אחד ואחד יש לו עוד בספר התורה. אומר התור, מנו ויצרו. תמנה את האותיות בספר התורה, אתה יכול לגשת לחג השבועות בשמחה. אני יהודי, יש לי עוד בספר התורה שהקדוש ברוך הוא כתב, אני שייך לספר התורה. ויהודי שמסתלק מן העולם, צריכים לקרוא עליו קריאה, כדין ספר תורה שנשרף. אם ככה אומר הספר שמן ראש, רעיון נפלא ביותר, אם כתוב במדרש פליאה, באותות לבית אבותם, אל תקריא באותות אלא באותיות, אני עכשיו מבין למה כתוב באותות כשסידרו את הדגלים. למה? כי אם כתוב ברש"י שהשבטים באו בטענה, מה אני רוצה בצפון? ינקל רוצה בדרום, זה רוצה במזרח, זה רוצה במערב, כל אחד רוצה משהו אחר. אמר הקדוש ברוך הוא, משה, אל תבדק, הכל בסדר גמור. יש להם אות מיינקב ובינו, כל אחד איפה חונה, מי בצד הרום, מי בצד הפון. אומר הספר שמן ראש, יש כאן דבר נוסף, באותות לבית אבותם. אמר להם, רבותיי, כל אחד אות. אם לכל אחד יש אות בספר התורה, ומשה רבינו אומר, שמע, אתה נמצא, איך קוראים לך, יעקב? אתה נמצא בויומר השם אל משה לימוד. אומר, אני לא רוצה להיות בויומר, אני רוצה לעבור למקום אחר. לא רוצה. ויומר לא מתאים לי, אני רוצה בוידבר. מותק, אם תוציא את היוד בויומר, יהיה כתוב ואוימר. אם יהיה כתוב ואומר, אתה יודע מה עושים? סוגרים את הספר, מכניסים אותו בחזרה להיכל, מוציאים אחד שכן הסכים להיות במקום שלו. אדוני, אל תבקש להיות מצפון לדרום, מדרום לצפון. כמו שהאותיות יש להם מקום בספר התורה, ולא מעבירים עוד, כי לא בא לך להיות בויומר, לא מתא לך להיות שם, אתה רוצה להיות במקום אחר, אבל אם תעבור מקום, סוגרים את התורה, שמים אותה בפנים, אתה רוצה שנסגור אותך או לא? לכן הוא אומר, באותות לבית אבותם, אל תקריא באותות, אלא באותיות. רבותיי, נכנסנו לבתי הכנסיות ובתי המדרשות, בעזרת השם, יום שישי הבא קבלת התורה, שנדע שכל יהודי יש לו עוד בספר התורה, כל יהודי מחובר לספר התורה. נשמור על קדושת בית הכנסת ונזכה בעזרת השם לראות בבניין בית הבחירה במהרה בימינו אמן.